בוקר טוב לכולם. אנחנו, כמו שאתם רואים, מתקרבים לקראת סיום הסמינר היום, יום ראשון. והדרשה שקבעו לעכשיו היא מה ההבדל בעצם בין אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא לבין עצלות. תשאלו, מה השאלה בכלל? כולם יודעים מה זה עצלות וכולם יודעים מה זה ביטחון. מה שייך להשוות בין זה לזה? תתפלו, אבל הרבה פעמים אנשים שטוענים שהם בעלי אמונה וביטחון הם בסך הכל אנשים עצלנים שמתחבים מאחרי האמונה והביטחון כביכול כדי שיוכלו להמשיך לרוות ולנוח ולא להתאמץ ולחיות על חשבון אנשים אחרים, וזה באמת בעיה רצינית. בואו אני אתחיל להסביר לכם איך זה עובד. קודם כל תדעו דבר אחד. ככל שאדם יותר לומד תורה, הוא יותר בקי בפרטים, ככה יותר קל לו להתחבר לבורא עולם ולהבין איך העניינים עובדים. אדם שאף פעם לא לומד תורה, אם יבוא איזה רב ויגיד לו, אל תדאג, תסמוך על השם, תפתח בקדוש ברוך הוא, הכל יהיה בסדר, הוא מיד חושב, הרב הזה הוא לא נורמלי. מה זה תפתח בהשם? אני חייב לעבוד, יש לי ילדים, יש לי חשבונות. מה זה תפתח בהשם? הוא מיד מסתכל על הדתיים שמשהו אצלהם מסתובב, הם לא נורמליים. אבל אם אותו אחד היה בא נגיד לשישה חודשים ללמוד בישיבה, הוא כבר היה בוטח בהשם יותר מהרב אפילו. מה השתנה? כתוב מפורש, אין עם הארץ חסיד. מי שלא יודע, לא לומד, הוא לא מחובר, הוא לא יכול בחיים להגיע למדרגה של חסידות. ביהדות, להבדיל מדתות אחרות, אתם יודעים, יש 80,000 דתות וכתות בערך בעולם, שכולם התחילו אחרי היהדות. מה שהרבה לא יודעים, בכל הדתות, אם אדם לא בקי בדת, למשל מוסלמי, הוא לא יודע קוראן, הוא לא לומד קוראן, הוא בקושי יודע קרוא וכתוב, הוא בקושי מדבר ערבית תקנית. אף אחד לא מחזיק ממנו פושע. הם יבואו וישאלו אותו, היי, אחמד, מה כתוב בקוראן על כך וכך? לא יודע. מה אני לא קאדי. אני לא אחד שמלמד. אני לא יודע קוראן. יגיד, טוב, אז אתה לא מלומד. אתה לא מלומד. נוצרי, למשל. אם נוצרי, יגידו לו, אתה לא בקי בפרטים של הברית החדשה. אם נוצרי ישאלו אותו על הברית החדשה והוא לא בקי, הוא לא מוחזק לפושע. בסדר, אז הוא בור בנצרות. אבל אף אחד בכנסייה הנוצרית לא יסתכל עליו כאדם פושע. ביהדות הרבה לא יודעים את זה. גבר, לא מדובר בנשים, אבל גבר שהוא לא יודע תורה, בעצם זה שהוא לא יודע תורה, הוא כבר פושע נגד השם. ידעתם את זה או לא? ביהדות, להיות בור ועם הארץ זה פשע. אני אתן לכם עוד דוגמה. בכל מדינה בעולם יש חוק חינוך חובה. חוק חינוך חובה. עד גיל מסוים ילדים חייבים להיות בבית הספר. למשל, אני חושב פה בניו יורק זה עד כיתה י'. עד גיל 16, אם אתה לא בבית ספר, נגיד אתה מסתובב, אתה בן 14 ואתה עובד באיזה חנות, ויכנס איזה שוטר, יגיד מה אתה עושה, למה אתה לא בבית ספר? אני עובד פה, מסעדה של דוד שלי, אני לא לומד, ההורים יכולים להסתבך. הם מקבלים עזרה, אם עוד פעם יתפסו את הילד, הם יכולים להסתבך עם החוק פה. גם במדינת ישראל יש חוק חינוך חובה עד גיל מסוים. כל מדינה יש עד גיל מסוים חיוב להיות בבית ספר. למה? מה אכפת להם? אני לא מבין, מה? אני לא רוצה שהילדים שלי יהיו בבית ספר. מה זה עניינך? שיהיו בורים ועמי ארצות. לא, זה מסוכן למדינה. אם יהיה עכשיו מדינה של 7 מיליון אזרחים, ויש נגיד 2 מיליון ילדים ונערים שמתחנכים, אם מיליון מהם לא ידעו קרוא וכתוב, לא ידעו מתמטיקה, לא ידעו דברים בסיסיים, זה סכנה על קיום המדינה. מי יהיה שופטים, מי יהיו עורכי דין, מי יהיו רופאים? המדינה אין לה קיום. לכן זה פשע נגד המדינה, המדינה תתמוטט. כמו במדינות ערב, 70-80% מהאזרחים בערב הסעודית, מדינות כאלה, הם בכלל לא הולכים לבית ספר. לא יודעים קרוא וכתוב, הם באים למסגד בימי שישי,
שוטפים להם את המוח, מה שהם שומעים זה מה שהם מאמינים. בודדים מהם יכולים לפתוח את הקוראן ולבדוק אם זה באמת כתוב, אם מה שאמרו זה אמת. בודדים. זה לא כמו אצלנו, כל בן אדם עוד יודע קרוא וכתוב, הוא יכול ללכת ולבדוק, כן? לכן שימו לב דבר מעניין. בכל מדינה יש חוק חינוך חובה. מתי זה נגמר? כיתה י', כיתה י"ב, כיתה ח', בסדר, אבל חייבים עד גיל מסוים ללמוד. ביהדות יש גם כן חוק חינוך חובה. חייבים ללמוד. עד איזה גיל? לא עד כיתה ח', לא עד כיתה י"ב, עד הנשימה האחרונה שבן אדם נושם, יש לו חיוב ללמוד תורה. בן אדם בן 105, הוא בקושי פותח את העיניים, הוא בקושי מזיז את הידיים, יד אחת משותקת, רק יד אחת הוא יכול להזיז, כל הגוף שלו שכין, גירודים, הוא לא יכול להתרכז, יש לו חיוב ללמוד תורה. לא רק זה, אני המחזר על הפתחים, בן אדם שאין לו מה להכיל את הילדים שלו, נגיד שהוא בן 50, ויש לו ילדים בבית, ואין לו כסף, אין לו אוכל, הוא צריך ללכת לדפוק בדלתות בשכונה, לאסוף כסף, לאסוף נדבות, כדי להכיל את הילדים שלו. אפילו אדם כזה מחויב ללמוד תורה, תקראו ברמב״ם. אפילו בן אדם במצב הזה, בן אדם חולה, בן אדם עומד כל רגע למות מן העולם, יש לו עדיין חיוב ללמוד תורה. אז נשאלת השאלה, טוב, כבר למדתי את כל התורה. אני כבר יודע את כל השס, יודע את החומש בעל פה, יודע את כל הנביאים, יודע את כל הרמב״ם, יודע את כל השולחן ערוך, יודע זוהר, יודע הכל. אני כבר בן 100, עזוב אותי, נער, מה? גמרנו, אני פנסיונר. תן לי לשב, לדוג קצת דגים, לשבת פה באגם, עד שאני אסתלק לעולם הבא. מה, אני גם עכשיו מחויב ללמוד? אבל אני כבר יודע הכל. מי יכול להגיד לי למה אדם שיודע עכשיו את כל התורה, נגיד שיש לו זיכרון שעוד לא היה דוגמתו, כלום הוא לא שוכח, הוא כבר עבר על כל ספר שרק קיים, הוא יודע את הכל בעל פה, זיכרון פוטוגרפי יש לו, למה הוא צריך ללמוד? מה כבר התורה תחדש לי? אני יכול להגיד לך את כל החומש בעל פה. אני הייתי בארץ ילד בן 11, ילד בן 11 בתלמוד תורה, אמר לי פרשה שלמה מהחומש בעל פה. כל הפרשה, לא מילה אחת הוא לא טעה. אמרתי לו, איך זה שאתה ככה יודע את כל הפרשה בעל פה? מה? אומר לי, ככה אנחנו לומדים. עוברים על הפסוקים, עוברים, עוברים, עד שאנחנו את כל החומש נדע בעל פה. מי שיודע את כל החומש בעל פה, זה נשק לכל החיים. אז עכשיו בן אדם כבר יודע את כל התורה בעל פה. אתם יודעים, באו לרב עובדיה, אמרו לו, כבוד הרב, אומרים שאתה יודע את כל התורה בעל פה. אומר, אל תגזים, רק חצי. אומרים לו, חצי זה גם הרבה, איזה חצי? אומר, איזה שאתה רוצה. תבחר אתה. כן? בקיצור, אז השאלה היא כזאת, אדם בן 100 עכשיו, כבר יודע הכל. למה יש לו חיוב ללמוד תורה? הרבה חושבים שהחיוב ללמוד תורה זה רק בגלל שתדע הלכות, תדע היסטוריה יהודית, תדע חינוך ילדים, תדע שלום בית, תדע הלכות של חגים, של שבת. זה נכון, זה חלק העיקרי בתורה. לדעת איך לחיות. מה זה הלכה? הלכה, מה זה הלכה? זה הולך עם האדם כל חייו. הלכה זה מה צריכים לעשות, באיזה דרך זה מוליך אותך, כן? אבל זה לא הסיבה היחידה שצריכים ללמוד תורה. מי שמפסיק ללמוד תורה, הוא מתמוטט מבחינה רוחנית. שבועיים אחרי, הוא כבר נהיה חצי חילוני. עוד חודש, חודשיים, הוא נהיה חילוני לגמרי. אנשים שלמדו בישיבות גמרו את השס, אחר כך הלכו לעבוד בכל מיני עבודות, נהיו גויים גמורים. גויים גמורים, קעקועים, קרבולות, עגילים. אתה אומר, איך זה יכול להיות? אתה יודע את כל הגמרא בעל פה, איך נהיית ככה? זה לא שייך לידע. אם תעזבני יום, הקדוש ברוך הוא אומר, יומיים אעזבך. מיד אתה תרגיש בחיסרון שלי, בחיים שלך כפול. כמו שכתוב בפרשת בחוקותיי, אם תלכו עמי בקרי, אף אני אלך עמכם בחמת קרי. זאת אומרת, אתה תעזוב אותי, אני חס וחלילה יעזוב אותך עוד יותר.
אתה תרגיש בחיים שלך אין השם. ואז שאין השם, אסתר אסתיר פניי מהם. איך אומרים, אדם יכול לגמור במקום הכי גרוע שרק יכול להיות. כבר היו לי בדרשות אנשים שבאו בוכים אחרי הדרשה, הרקת אותי. אני הייתי תלמיד ישיבה עד גיל כך וכך, מוציא לי תמונה, מראה לי איזה תימני, זקן, פאות, כובע. אומר, תראה מה הייתי. ועכשיו הוא נהיה ככה, והוא מתכחש ושונא, ופתאום נדלק, פתאום הוא התעורר. איפה הגעתי? לאן הידרדרתי? השאלה היא כזאת, הרי הוא ידע את כל מה שאני יודע, הוא למד שנים בישיבה, לא חידשתי לו כלום. איך הוא התעורר? הרמח"ל בפתיחה למסילת ישרים, שזה ספר המוסר אולי הכי חשוב שנכתב אי פעם, הוא כותב שם, אני לא באתי כאן לחדש משהו שלא יודעים, אלא לדבר על, רק על מה שיודעים כולם. אבל אין ברירה, חייבים לחזור על זה כל הזמן. אם אתה לא חוזר על זה, אתה מתחיל ליפול. מי שלא מחובר לתורה, הוא מתחיל ליפול. מי שמחובר לתורה, הוא מתחיל לעלות. זה הכלל בחיים. עכשיו תשמעו למה. אם בן אדם יש לו עכשיו זיהום, יש לו אינפקשן, זה מתחיל לגדול. האינפקשן מתחיל לגדול. האור מתנפח, נהיה אדום, אחר כך נהיה צהוב, אחר כך עושים בזה חור, יוצא כל הפס, כל המוגלה יוצא. איך מלחמים בזיהום? לפעמים זה מבחוץ, מנקים את זה עם אלכוהול, לא, לא נורא. אבל אם זה פנימי, צריך לקחת אנטיביוטיקה. אם לא לוקחים אנטיביוטיקה, זה יכול לגדול לכזה צרה, שבסוף חס וחלילה בן אדם יכול למות. הגוף הוא שולח חום. בן אדם יש לו חום, כאבים, חולשה. כדי להעיר אותו, לך מהר תטפל בבעיה. בן אדם שלא טיפל בבעיה, הזיהום גודל, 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 עד שיכול למות בסוף. אותו דבר בתורה. כל בן אדם יש לו זיהום רוחני. Spiritual infection. כל בן אדם. וזה כל הזמן רוצה לגדול. מה הורג את האינפקשן, את הזיהום? התורה. ברגע שאיש או אישה, אפילו שומע דרשה, שומע עכשיו דברי תורה, הזיהום שלו בדרך למטה. מפסיק לשמוע דברי תורה, הזיהום שלו בדרך למעלה. זה כל החיים. זה ככה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם. מי שלומד תורה, זה ממיס לו מיד את היצר הרע. ממיס. מלטינג. עורק את היצר הרע. אני אתן לכם דוגמה. אני פעם הייתי נותן דרשות במקום שנקרא אור נתן בקווינס. שמה האחראים שם, הוא לא מסכים שיכנסו באמצע הדרשות ויתחילו לקבץ נדבות. אומר, אתה רוצה לאסוף כסף? או שתעמוד בחוץ לפני הדרשה, או תעמוד אחרי הדרשה, תיקח כסף, אבל לא באמצע השיעור. צודק, ככה צריך. יום אחד אני בא נותן שם דרשה, הדרשה בכלל הייתה על נושא אחד, ופתאום התחלתי לדבר על נושא אחר לגמרי. התחלתי לדבר על צדקה. דבר חזק מאוד על צדקה. על ישיבות, על תמיכה בתלמידי חכמים, כמה זה חשוב, כמה אתה מרוויח. ואני בעצמי מתפלא איך הגעתי לזה עכשיו. זה לא היה הנושא בכלל. פתאום נכנס שם הממונה עם איזה רב אחד מישיבה ברמות בירושלים. הרב דוד שטרית קוראים לו. נכנס איתו ביחד. הוא בא אליי באמצע הדרשה. הוא לוחש לי באוזן, הוא אומר, תשמע, נכון שאני לא מרשה בדרך כלל לאסוף באמצע הדרשות, אבל זה מקרה חירום. זה הרב הזה, יש לו ישיבה ברמות, אם הוא לא אוסף כסף, הישיבה תיסגר תוך 10 ימים. אין ברירה, זה מקרה חירום, הוא לא יודע מילה באנגלית, הוא לא מכיר כאן אף אחד, הוא רק הגיע לכאן, הוא כבר כמה ימים פה, את הכסף של הכרטיס עוד הוא לא אסף. ריחמתי עליו, אין ברירה. איך אומרים? לכל כלל יש יוצא מן הכלל. תסביר להם למה הוא פה. עכשיו, הוא לא ידע שחצי שעה לפני שהצדיק הזה נכנס לאולם, אני כבר בישלתי אותם טוב טוב. הסברתי להם מה זה צדקה, כמה זה חשוב, זה הם לא ידעו. אמרתי, רבותיי, יש כאן מקרה חירום. עכשיו זה קהל 3/4 חילוני. זה לא עכשיו חסידים מבני ברק. זה חילונים. 3/4 חילונים, זה קצת שומר שבת, זה התחיל, זה...
הם לא בדיוק מבינים מה זה לתמוך בתורה וצדקה. אבל כיוון שאני אימסתי להם את היצר הרע טוב טוב איזה שעה וחצי לפני, זה כבר היה לקראת סוף השיעור, הם היו ככה באש. איך שאמרתי להם, יש כאן רב חשוב מישיבה בירושלים, הישיבה עומדת להיסגר, הוא צריך לארגן כסף, תוך דקה קרוב ל-20 אלף דולר הוא אסף. תוך דקה, מאנשים שבכלל לא מבינים מה זה תורה. הוא לא יודע מילה באנגלית, הוא לא הבין מה הם אומרים. זה אומר 4,000, החבר שלו 4,000, זה אומר 1,000. הוא בכלל לא מבין, הוא מסתכל ככה. אמרתי לו, כבוד הרב, 60 שניות. כבוד הרב, כל מה שאתה צריך לישיבה, עסקת. מה? הוא כל כך התרגש, הוא התחיל להצטלם שם עם האנשים. בסוף הוא בא אליי לשבת. בסוף התברר שזה באמת צדיק, תלמיד חכם. עכשיו, אם אני לא הייתי מדבר על הנושא, סתם הייתי מדבר על משהו אחר, כמה הוא היה אוסף? זה היה אומר 36, זה היה אומר 101, אם אחד היה אומר 180, הוא גם היה שמח. בסוף מכולם היה אוסף $1,000, במקרה הטוב. למה אסף $20,000 כמעט? בגלל שהתורה המיסה להם את היצר הרע. מה אתם חושבים קרה אחרי 5 שעות? הם הלכו הביתה, התעוררו בבוקר, זה צריך לשלם $4,000, זה צריך לשלם $1,000. מה עשיתי? מה עשיתי? What have I done? ככה זה עובד. בזמן שהאנטיביוטיקה, שזה התורה, המיס את היצר הרע, את האינפקשן, הם השתחררו. רק הפסיקו עם התורה, חזר האינפקשן. זה כל החיים. עכשיו התחלתי להסביר. בתורה, אתה חייב ללמוד תורה גם אם אתה יודע את כל התורה. לא בשביל לקבל עוד ידע. קודם כל, תמיד צריך לשנן את מה שאתה כבר יודע, כי לפעמים שוכחים. אבל גם זה לא העיקר. העיקר זה כי אם אתה לא תלמד תורה, אתה תדרדר בסוף למדרגה של בעל חיים. זה מה שקורה היום. רואים לפעמים אנשים שהיו בישיבות עד גיל מסוים. סקנים, כובעים, פאות, לבושים, מקווה כל יום. הם מתנהגים כמו מפלצות. אתה לא מאמין, איך זה יכול להיות? גונב לך את החנייה, מקללים. אני עכשיו הייתי בארץ, 3 שבועות הייתי בארץ. חזרתי לו לפני כמה ימים. נכנסתי לאיזה מקום, היה טלוויזיה שם דלוקה. היה תוכנית, 17:00 יש איזה מנחה שם, הוא מראיין אנשים. הוא יושב באולפן והם בשטח. היה שם איזה כתב, בהתחלה חשבתי הוא דתי, כי היה לו זקן כמו של הרצל. בסוף התברר הוא כמו הרצל. זקן יש לו, אבל תורה לא בדיוק. אז הוא אומר, החרדים שונאים אותי, בגלל שאני מצלם בשבת. אני בא למקומות של החרדים בשבת, יש לי מצלמה פה על המצח, ואני בזמן שאני מדבר איתם, זה מצלם, אז הם מתעצבנים. ואז הוא מראה עכשיו מה הוא צילם בשבת. קיבלתי את ההלם של החיים שלי. אני אומר לכם את האמת, אני 23 שנה מדבר, וכבר הכרתי עשרות אם לא מאות אלפי אנשים, ולא האמנתי שאני אראה כזה דבר. הפגנה בין חילונים לדתיים, לחרדים, כולם כובעים שחורים, חולצות לבנות, ציציות בחוץ, לא דתילונים, חצי-חצי, מה שנקרא חרדים בירושלים. שהוא דיבר עם החרדים האלה, אם הייתם שומעים איזה כללות הם קיללו, לא הייתם, אני לא זוכר שמחילונים שמעתי כאלה כללות. איזה כללות הם קיללו, השתגעתי, נהיה לי צמרמורת בגוף. אמרתי, זה לא יכול להיות, מה זה אלה חרדים? עם ציציות ככה בחוץ וככה מול המצלמה מקללים? שכל עם ישראל יראו את הכללות האלה על המסך? הרי יודעים שהוא כתב מילא אתה בהמה, אתה מפלצת, אבל עכשיו שבא אחד מהטלוויזיה לצלם אותך, לפחות תעשה את עצמך בן אדם. בלי חשבון, איזה כללות. הוא עומד שם, כללים אותו, דוחפים אותו. נורא והיום. למה הם ככה? מישהו בן תורה, מי ששקוע בתורה, הוא מוציא כאלה כללות מהפה? מה פתאום? אני, יש לי ישיבה בירושלים. האברכים שיושבים אצלי, הם בכלל לא יכולים להוציא מילה שנשמעת לא מילה נקייה. עזוב עכשיו לקלל. מילה שהיא לא כל כך, הם לא יוציאו בחיים מהפה.
כי הם מקושרים לתורה, אבל אלה הפרחחים שהולכים, צועקים, זורקים דברים, הם לא לומדים תורה, הם משועממים, לכן הם לא לומדים תורה, הם נהיו לגמרי, לגמרי, לגמרי כמו חילונים, אין שום השפעה של הדת עליהם, סתם הולכים עם זקנים וזה, אבל זה לא, זה לא. בן אדם יכול לדרדר למדרגה של אפס, אם הוא לא מחובר לתורה הוא אבוד, זה לא סתם, הקדוש ברוך הוא, למשל שבת, שבת, יש הרבה הלכות מוקצה, מוקצה, אסור לגעת, אסור להזיז, מה מותר לדבר, מה אסור לדבר. למה יש כל כך הרבה דינים בשבת? מה הבעיה? אני לא מדליק אש, אני לא תופר, אני לא כותב, אני לא נוסע באוטו, אני לא מחבס, אני בא להתפלל, עושה קידוש, מספיק. מה הבעיה? עכשיו אני מזיז מוקצה, אני נוגע במחט, נגעתי בעת, הזזתי את המחשב מהמיטה, מה זה מפריע עכשיו? אני שומר שבת, אני יודע מה מותר, מה אסור, וזהו. בגלל שהמחשבה של הבן אדם כל הזמן עסוקה. מותר להזיז, אסור, מותר להגיד, אסור, מותר עם זה, אסור עם זה, כל הזמן אתה חושב שבת. זה המטרה, שכל השבת אתה תחשוב שבת, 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 מותר, אסור. מה עם זה? לפעמים אתה לא יודע, אתה בא, שואל, כבוד הרב, מותר את זה בשבת, אסור. אתה כל הזמן מחובר לשבת. זה העניין, כל הזמן להיות מחובר. עכשיו נחזור לעניין. בתורה, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, גם דרך אגב זה גם נכון לגבי הגויים, שככל שאתה בוטח בו יותר, ככה הפרנסה שלך וכל מה שאתה צריך בחיים יבוא לך יותר בקלות. ככל שאתה בוטח בהשם פחות, ככה אתה תצטרך יותר להתאמץ כדי להשיג את מה שאתה רוצה ואת מה שאתה צריך. יש הרבה אנשים, האמא של הבחור אומרת לו, איציק, לך תמצא עבודה. בחור בן 22 שוכב עכשיו בחדר. איציק, לך לעבוד, תעשה משהו עם עצמך. לישיבה אתה לא הולך, לפחות לך לעבוד. למה לעבוד? אני סומך על השם, השם מאזן ופרנס לכל. השם מאכיל את כל העולם, נכון? מה אני צריך לעבוד? אני בוטח בהשם. מה אתם אומרים, הוא צודק או לא? למה לא? אולי הוא כן בוטח בהשם. אולי הוא בוטח בהשם. אז אתם אומרים דבר נכון, צריך לעשות השתדלות. כמה השתדלות? הנה, איציק עושה השתדלות. הוא מרים טלפון אחד לאיזה עשיר. אנקל ג'ו? שלום, זה איציק, אני צריך פרנסה, תעזור לי, תהיה בריא. עשה השתדלות. מה אתם אומרים? זה מספיק או לא? למה לא? מה? אני מכיר רבנים כאלה, עושים השתדלות רבע שעה בחודש. וכל הזה, זהו. רבע שעה בחודש הוא עושה השתדלות. איזה פגישה שתיים וזהו. כמה השתדלות צריך בחיים? כמה? מה אתם אומרים? לפעמים בן אדם שעושה הרבה השתדלות, בגלל ההשתדלות הוא מפסיד. למשל יוסף הצדיק, מסכן, שמו אותו בבית סוהר, הוא היה בן 17, לקחו אותו מהמשפחה שלו, זרקו אותו אצל הערבים שם, שמו אותו בבור עם כל הבהמות שם של העובדי אלילים במצרים. 12 שנה, 10 שנים הוא היה במאסר, 10 שנים אני סתם יושב בבור עם כל הרוצחים, כל אלה. בסוף הוא, הייתה לו הזדמנות, אולי אני אדבר פה עם השר הזה פה, אולי הוא ידבר עם פרעה, יוציאו אותי. בגלל שהוא דיבר איתו, הוסיפו לו עוד שנתיים מאסר. אז מותר לעשות השתדלות או לא? כמה השתדלות יוסף עשה? דיבר איתו שתי דקות. שתי דקות! שיוציאו אותי מהמאסר. כמו שעכשיו אחד מתקשר לעורך דין. תפסו איזה דתי אחד, הוא בבית סוהר, או נותנים לו שיחת טלפון אחד, מה הוא עושה? מטלפן לעורך דין, או להורים שלו, תביאו לי עורך דין. אז עכשיו לפי זה, בגלל שהוא התקשר להביא עורך דין, דווקא הוא ילך לבית סוהר. אם הוא לא היה מתקשר לעורך דין, הקדוש ברוך הוא היה שולח אותו החוצה. בגלל שהתקשר לעורך דין, קיבל 3 שנים מאסר. מה אתם אומרים? זה נכון או לא נכון? או שהוא צריך להתקשר לעורך דין? אז במה זה תלוי, רבותיי? פעם אומרים לך ככה, פעם אומרים לך ככה. צריכים לדעת.
אז אני עכשיו אחדד פה את הנקודה, אבל תתרכזו ואל תשכחו את זה יותר לעולם. כל אדם צריך לעשות כמות השתדלות אחרת בחיים. לא כולם עושים את אותה השתדלות. במה זה תלוי? במה זה תלוי? זה תלוי בכמה אתה בוטח בהשם. מי שבוטח בהשם 80%, 20% הוא צריך לעשות בעצמו. מי שבוטח בהשם 90%, 10% הוא צריך לעשות בעצמו. מי שבוטח בהשם 10%, מנשק מזוזה פה ושם, 10% הוא בוטח בהשם, 90% הוא צריך לעשות בעצמו. עובד משמרת ראשונה, משמרת שנייה, אשתו עובדת, עדיין הוא בא לדוד שיעזור לו גם. איך אומרים? אין לו ברירה, הוא לא גומר את החודש. עכשיו שאלת השאלות, איפה אני פה בסיפור? כל אחד מאיתנו, גברים, נשים, איפה אני מ-0 עד 100? איך אני יודע לדרג את עצמי? רייטינג, איפה אני? אני 3, אני 7, אני 10, אני 20, אני 50, אני 90, אני 99. איפה אני בסיפור? אני עכשיו רוצה לדעת כמה השתדלות לעשות. בשביל לדעת כמה השתדלות לעשות, אני צריך לדעת באיזה מדרגה אני. אם אני ב-80, אז אני צריך 20% השתדלות. אם אני ב-90, 10%. אם אני ב-99, קצת השתדלות, רבע שעה בחודש, זהו. ואם אני ב-10, אני צריך לעבוד כמו חמור. ואם אני לא אעבוד, אני אמות מרעב. אז איך אני יודע איפה אני? מי כאן יכול להרים את היד ולהגיד לי מ-0 עד 100 איפה הוא? מישהו יודע איפה הוא? הם יושנים בלילה. אה? הם יושנים בלילה. עוד מה תבינו מה היא אמרה. עוד לא הבנתם, אבל אני הבנתי מה היא רוצה להגיד. עכשיו אני אשאל אתכם עוד שאלה, ואז אני אענה לכם על התשובה. כתוב בתורה תרי"ג מצוות. 613 מצוות. מה המצווה הראשונה? פרו ורבו. אני שואל אתכם שאלה. עם כל הכבוד לקדוש ברוך הוא. פרו ורבו זה מצווה שצריכים לכתוב בתורה? אני לא זוכר שכתוב בתורה לאכול כל יום, כי אם לא תאכל תמות. כתוב בתורה שצריך לאכול? לא, כולם יודעים שצריך לאכול. כתוב בתורה שאסור לאכול בני אדם? לא, כולם מבינים שלא אוכלים בני אדם. אלא אם כן הוא פסיכופת, אבל אדם נורמלי לא אוכל בני אדם. למה צריך להיות כתוב בתורה שאנחנו צריכים שיהיה לנו ילדים? הרי כל אדם נורמלי רוצה ילדים. אדם נורמלי, יש כאלה לא רוצים, בסדר, שיבשו להם את הראש, קלג' דה, קרייר, היא רוצה להיות אשת קריירה, אין לה זמן לילדים, או איזה מובי סטאר, בסדר, כל אחד והדמיונות שלו, אבל אדם נורמלי, עובדה, 99% מהאנשים בעולם, אם תשאל אותם בפוליגרף, אתה רוצה ילדים? תגידו כן, אפילו אלה שיש להם נטיות וסטיות, ולא יכולים להתחתן, גם הם רוצים ילדים, עובדה, הם נלחמים לאמץ ילדים מברזיל. זאת אומרת, בני אדם רוצים ילדים, אז למה כתוב בתורה שצריכים להביא ילדים לעולם? לא הבנתי. זה דבר ברור הרי, מה? כולם רוצים ילדים, מה? ולא לשכוח, עד לפני 30 שנה לא היה birth control. אז בזמן שהתורה ניתנה, כל בן אדם שהוא חי עם אשתו, לפחות 10 ילדים מינימום יהיה לו. לפחות, כן? לא היה דרך אחרת. אם לא 20 ו-30. אני מכיר אחד שיש לו 23 ילדים, מאישה אחת. 23 לידות היה לה. התחתנו בגיל 16-17, עד גיל 46-7. ברוך השם, תעשו את החשבון. ואולי גם תאומים פה ושם. לכאורה, מבלי חלילה, לעשות דברים שהם נגד ההלכה. להשתמש בכל מיני אמצעי מניעה אסורים או כאלה דברים. תזכה למצוות. אז הנקודה היא כזאת. באמת הקדוש ברוך הוא היה צריך לכתוב לך בתורה, אתה חייב להביא ילדים. למרות שהעולם מלא במלחמות, מלא במחבלים, מלא בלשון הרע, מלא בבעיות פרנסה, מלא בבעיות שהרבה ילדים לא מתקבלים לישיבות, ויש כל כך הרבה צרות בעולם, וקשה לגדל גם את הילדים, ואולי אתה גם חס וחלילה תעשה כמה טעויות, והילד יהיה חילוני גם, יהפך למחלל שבת, והרי מחלל שבת הוא 100% גוי בעיני השם. זה לא צחוק. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, זה הלכה, זה לא איזה המצאה.
ושבע פעמים כתוב בשולחן ערוך, בשבע פרקים שונים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם, ברית נצחית בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, זה השבת. זה לפני התורה, דרך אגב. השבת ניתנה לנו לפני התורה. להראות לך שהשבת זה מעל התורה אפילו. שבת זה מעל התורה, שבת זה מעל החיים, שבת זה מעל הכל. גם אף על פי שמותר לחלל שבת כדי להציל חיים של בן אדם שהוא בסכנה, זה לא בגלל שהחיים הם יותר קדושים משבת, זה לא נכון. קדושת השבת היא יותר קדושה מקדושת החיים. היא יותר קדושה מקדושת ארץ ישראל. היא יותר קדושה מהכל השבת. זה הכל. אם אתה לא שומר שבת, אתה לא חלק מעם ישראל. הרי הוא כגוי לכל דבר. אפילו בבית קברות יהודי אסור לקבור אותו. מחלל שבת. אסור לקבור אותו. צריכים לקבור אותו מעבר לגדר. זה הדין. הרבה לא יודעים את זה. אני עשיתי סרט על שבת. היה לנו 1.3 מיליון views. בעברית. כמה ישראלים כבר יש בעולם? 1.3 מיליון. אלפים של חילונים כתבו, קיבלתי את השוק של החיים שלי, לא ידעתי מה זה מחלל שבת. אם הייתי יודע את זה, מזמן הייתי שומר שבת. לא ידעתי שאני הולך להפסיד כל כך הרבה בגלל שאני מחלל שבת, על כמה שטויות שאני מדבר בטלפון ונוסע באוטו. לא יודעים. אם הם היו יודעים, כמעט ולא היה נשאר חילוני אחד. הלוואי, הלוואי שכולם היו רואים את זה. זה היה עוד 1,000,000 שומרי שבת לפחות. רק מה... זה לא, לא קל להגיע לכל האנשים. אז אני מסביר לכם מה כתוב כאן. שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אות אי לעולם. ביני ובין בני ישראל, אות אי לעולם. זה סימן לנצח, זה קשר לנצח. למה? כי ששת ימים וכולי, השם ברא את העולם בשישה ימים, וביום השביעי שבת וינפש. השבת ניתנה כבר לפני, אז למה מותר לחלל שבת כדי להציל חיים אם שבת יותר קדושה מהחיים? הגמרא אומרת, יפה מאוד, חלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה. רק בגלל זה מותר. לא בגלל ששבת זה פחות חשוב מהחיים. מה פתאום? שבת זה יותר חשוב מהחיים של הבן אדם. שבת זה יותר חשוב מהחיים, רבותיי. אתם יודעים, הרבה לא יודעים את זה. אם עכשיו יש לך בית ששווה 1 ביליון דולר, 1 ביליון, הכל מיהלומים, זהב, מה שאתה רק רוצה, תמונות של פיקאסו, הבית של 1 ביליון דולר, ויש שם עוד 1 ביליון דולר in cash, בתוך הקירות, ויש לך שם את כל התמונות של הסבא, של כל הדודים שלך מאירופה, והיית משלם על זה 1,000,000 על כל תמונה. ומה אין לך שמה? ועכשיו נפלו הנרות לא עלינו על השטיח בשבת, ומתחיל להיות אש בבית. ואין ילדים, אין, ברחו כולם החוצה. והבית מתחיל להישרף. ועכשיו אסור לכבות את האש. אתה צועק לשכן שלך, שהוא במקרה הרב הראשי גם, כבוד הרב, תרשה לי לכבות את האש בשבת. מי אני? מה אני? הקדוש ברוך הוא? אסור לכבות את האש. אבל 2 מיליארד דולר הולך להישרף עכשיו. כל הקש וכל הבית והתמונות, והכל להישרף. אין היתר, אומר הרב, מצטער. אומר לו, כבוד הרב, טוב, אם כבר הפסדתי את זה, לפחות שזה ילך לישיבה. קח את זה, הקדש. תיק את, הנה, שני עדים, אני נותן את כל הבית ואת כל הקש לכבוד הרב, שיחזיר אנשים בתשובה, שיבנה ישיבות, שיעזור ליתומים, שיעזור לאלמנות, שיעזור לכל מיני חולים. מיליארדים של מצוות יעשו בזה. קח את זה מתנה. לא חשוב, לפחות שזה לא ילך לפח. מותר או אסור? אבל יחזירו 1,000,000 יהודים בתשובה. אפשר להחזיר 1,000,000 יהודים בתשובה בקלות עם 2 מיליארד דולר. בקלות, תוך שבוע. מספיק שאתה לא תופח כל חילוני, אומר לו בוא הנה, תחתום לי שאתה מהיום עד היום שאתה מת, אתה שומר מצוות, קח 100,000 דולר. מוציא אותך מכל החובות. הרבה יסכימו. הסכם עם שני עדים, מילה, בשבוע, תחזיק את התורה, תשבע, אני נותן לך 100,000 דולר, כל החיים שלך תהיה דתי. זה הוא, הילדים שלו, התינוקות, הנה לך כבר 6 נפשות ב100,000 דולר. לא צריך, תן להם דיסקים שלי בדולר. הרבה יחזרו בתשובה, לא?
אז אפשר לעשות הרבה בשני מיליארד דולר, לא? אז אני שואל אתכם, אז למה אסור? כי שבת זה מעל הכל. אין, לא מחללים שבת. רק על פיקוח נפש בלבד. לא על תפילה בציבור, לא על שום דבר. בן אדם עכשיו בחיים לא יבוא לבית כנסת כל החיים שלו. אין בית כנסת לידו. הוא צריך לנסוע חצי שעה באוטו. הילדים שלו בחיים לא ישמעו תורה, לא ישמעו דרש, כלום. אין היתר לחלל שבת. אנשים חושבים ששבת זה צחוק, הם לא מבינים כמה זה חמור. בגלל זה גם העונש על שבת הוא הכי גרוע. יותר גרוע מעונש של רוצח. אפילו לרוצח הקדוש ברוך הוא לא נתן עונש כמו שנתן למחלל שבת. זה לא יודעים. מי, כמה חילונים היו מסכימים שבורא עולם יחשוב עליהם שהם עושים עבירה יותר גרועה מרצח? הרי רוב החילונים הם לא הולכים לרצוח, נכון? אם תגיד לו בוא קח 100,000 דולר תהיה רוצח, הוא יסכים? בדרך כלל הוא לא יסכים, נכון? אז למה לחלל שבת הוא מסכים בחינם? זה עבירה יותר חמורה מלרצוח. נחזור לעניין, רבותיי. זמננו עוזל. איך אני יודע מ-0 עד 100 איפה אני? אני ב-50, אני ב-70, אני ב-90, איך אני יודע? התשובה, רבותיי, אם אתה רוצה לדעת אם אתה בוטח בהשם, תבדוק אם אתה פוחד על העתיד או לא. יש לך עכשיו בת, היא בת 20. לא מציעים לך שידוכים. שום דבר. לא, דיברת עם שטחן הזה, עם השטחנית ההיא. אין הצעות. האם אתה עומד במרפסת ומעשן ככה את הסיגריה, ואשתך אומרת לך, משה, למה אתה ככה? אין לי שינה. מה קרה? מה יהיה עם יהודית? מה קרה? מי התחתן איתה עכשיו? אני בלחץ. משה, הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים. אוף, את גם עם הנאומים שלך. אם אני לא ידאג לה, מי ידאג לה? ככה 5 שנים הוא עומד במרפסת, הורק את עצמו. יום אחד התחתנה עם בחור נחמד, צדיק. אז אשתו אומרת לו, אתה רואה? הנה, אתה רואה, סתם 5 שנים סבלת. כל הפחדים, כל הלחצים, נדודי שינה. הנה, תראה איך הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים בעיתו ובזמנו. תמימה. אם לא אני, בחיים לא הייתה מתחתנת. הפכתי עולמות. דפתתי לשטחנים 10,000 דולר אפרן, כל אחד. מה את חושבת, סתם בא לשידוך? מי צודק? האישה או האיש? לפעמים האיש צודק, לפעמים האישה. במקרה שלנו תמיד האישה צודקת. אבל במקרה הזה, לפעמים גם האיש צודק. איך יכול להיות שהאיש צודק? פשוט, אם בן אדם פוחד על העתיד, והוא לא חושב שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את מה שהוא צריך, סימן שאין לו אמונה וביטחון. אם אין לך אמונה בי, ואתה לא בוטח בי, אתה תצטרך לעשות את זה לבד בלעדיי. עכשיו אתה צריך לעשות. לכן אתה צריך לרוץ לשטחנים, ואתה צריך ללכת לסינגל איבנט כל שבוע, ואתה צריך להציע הרבה כסף לשטחנים. אני אתן לך 100,000 דולר אם תשדך את הבת שלי או את הבן שלי. למה אתה צריך לעשות את כל זה? בגלל שאתה לא ישן בלילה מרוב פחד. אותו דבר בפרנסה. יש לך עכשיו עוד שבועיים את המורגש פיימנט, ומאיימים עליך שיזרקו אותך לרחוב, ואתה פוחד, ועכשיו בגלל שאתה בלחץ, אתה צריך ללכת לקבץ נדבות. ואם לא תלך לקבץ נדבות ולדפוק בדלתות ולאסוף 5, 5, 5, בסוף החודש יזרקו אותך מהבית, כן, ותצטרך ללכת לגור אצל אחיך בסלון. למה השם לא עזר לי? תראה איזה זקן יש לי. כל החיים שלי אני קורא תהילים. למה השם לא עזר לי? זרקו אותי לרחוב, כבוד הרב. בגלל שהשם ידע שאתה לא סומך עליו. אז הוא לא יכול היה לעשות לך נס. אתם יודעים למה? אני אשאל אתכם שאלה, למה? מה אכפת לקדוש ברוך הוא לעשות נס גם ללוזרים? מה, הוא עושה ניסים רק לווינרים? שיעשה גם ללוזרים נס. מה יש? מסכנים, לא מספיק הם סובלים? בסוף הם עוד צריכים ללכת ולהזיע גם? תעשה גם להם נס. מי יודע למה? למה השם כזה קשורך? ראיתם אתמול בפרשה כמה כללות? 98 כללות.
בן אדם קורא את הפרשה הזאת ועוד הוא נשאר חי, זה נס. רק מי לקרוא את זה. פעם מי שהיה רוצה להתפטר מהאויב שלו, היה קונה לו עליית שישי בפרשת כי תבוא. עמוד, לא, לא רוצה את העלייה. קנו, אמרו את השם שלך. אצל האשכנזים הם אומרים את השם. יעמוד פלויני בן פלויני, נגמר הסיפור. אם אמרו את השם, כתוב כל מי שקוראים בשמו לעלות לתורה ולא עולה, מקצרים את חייו. One way or the other, it's a catch 22. אם לא תעלה, יקצרו את חייך. ואם תעלה, 98 כללות, יקצרו את חייך. טוב לי מותי מח... הבעל קורא. זה שכבר במילא קורא, אז מפילים עליו את התיק. לא מספיק, הוא מתנדב, הולך 20 דקות בחום בזה, מגיע, כך גם 98 על הדרך. השאלה שלי, רבותיי, למה הקדוש ברוך הוא נותן ניסים רק לאלה שבוטחים בו, והמסכנים שאין להם ביטחון והם פוחדים? למה הוא לא עושה להם גם כן? למה הוא לא עוזר להם בפרנסה, עושה להם ניסים, בשידוחים? למה? להפך. אז השם יעשה להם נס, אז זה לא כוחי ועוד שם. לא, אתם לא בכיוון. נו, תתעוררו. מה, לא שתיתם קפה בבוקר? נכון, אבל בן אדם שנכשל, נגיד בן אדם יש לו שני בנים, אחד מאוד חכם, השני לא כל כך חכם. עכשיו הוא נתן להם איזה בחינה למצוא איזה משהו בגמרה. החכם אחרי 10 דקות חזר, הביא את התשובה. והלא חכם ניסה 10 דקות, 20 דקות, חצי שעה, ובסוף התייאש, ואבא נתן לו גם כן גלידה. זה פייר או לא? פייר. אבא רואה שהוא השתדל, הוא גם לא נותן גלידה. אז למה אצל הקדוש ברוך הוא רק זה שבא ועשה, מקבל, וזה שלא בטח בו, הוא נכשל באמונה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, לך לעבוד, לך תקבץ נדבות, ממני לא תראה נס. עוד שבועיים זורקים אותך לרחוב, אין מה לעשות. והוא הצדיק שבוטח בהשם, ניסי ניסים כל יום. כל יום, לא פעם אחת. אני מכיר כאלה אנשים. אני יש לי, הרב שלי בירושלים, אני לא מצאתי אחד כמו בעולם, באף מקום. לא בצדיקות, לא באהבת התורה, לא בהתמדה, ולא בגדלות, ולא בחוכמה. שום מביא לבן אדם. לא משנה, הוא לא רוצה להתפרסם. הוא לא מסכים אפילו שיצלמו, שיפרסמו, כלום. הוא לא רוצה כאב ראש. אמרתי לו, יש כמה עשירים שצריכים שאלות של ממש פיקוח נפש ודיני נפשות. הם במילא הולכים לארץ. הם רוצים מישהו רציני לדבר איתו. אני אשלח לך את העשירים האלה, תעזור להם, והם ייתנו לך הרבה כסף. אתה, יש לך משפחה גדולה, אתה צריך פרנסה. אל תשלח לי אף אחד, אומר לי. אני אומר לו, למה? מה? כבר... יעזרו לך אנשים, זה אנשים אמריקאים, זה כסף קטן בשבילם, מה שאתה צריך. הם יראו אותך איך אתה חי, יראו את הדירה, יראו את התנאים, איך אתם כולכם בחדר אחד. עוד אחד מהם מסוגל לקנות לך איזו דירה חדשה גם כן. לא, אל תשלח לי אף אחד. למה? זה מסיח את דעתי מהתורה. זאת אומרת, תשאיר אותי, אני ככה לא רוצה שום דבר, אני לא רוצה להיות מוסת מהתורה. בגלל זה הוא גם לא רוצה להתפרסם, כי הוא יודע, אם אני אפרסם את הדרשות שלו, יתחילו לעמוד בתור שם, ולא ייתנו לו ללמוד. הוא לא רוצה את זה. הוא מוותר על המיליונים, שלא יהיה לי יסך הדעת מהגמרה. בזמן שמוצאי שבת, לא משנה מתי, יום שישי, 5 דקות לפני שבת, הוא תמיד עם הגמרה. מחושר לקדוש ברוך הוא, ולא מעניין אותו שום דבר. והנה עובדה, שהרבה שנים הוא חי. הוא חיתן כבר כמה ילדים, הכל. בסוף נעשים לו כל הזמן ניסים. אין סיכוי בכלל שבן אדם כזה יחתן ילדים, יעזור להם להיכנס לדירות. מאיפה? כל העם השם הגמרה. הקדוש ברוך הוא איכשהו מסדר את העניינים. למה? הוא לא דואג. בגלל זה הוא גם לא רוצה את העשירים. אם הוא היה דואג, הוא אמר לי, תשלח לי רק עשירים אבל, כן? אל תשלח לי עניים עם בעיות. תשלח לי רק עשירים. לא, לא אומר, אומר, אל תשלח אף אחד. גם את העשירים אל תשלח. אז אין בן אדם שיש לו אמונה, ביטחון. הנה, נותנים לך כסף, הוא לא רוצה. אני אתן לכם עוד דוגמה. יש איזו אישה אחת, צדיקה, יש לה איזה בעיות עם הבת שלה, היא כתבה מכתב, אמרה לי, אני רוצה לתת את זה לאיזה מישהו שיתפלל עליי בכותל וזה. אמרתי לה, את יודעת מה, הרב עדס,
שיהיה בריא, הוא כל בוקר בכותל במניין של הנץ, במילא. הוא הרבה בכותל בוכה ומתפלל. היא שמה $1,000 בפנים. אני אשלח איזה רב אחד שילך לשם, הוא גם הולך להתפלל שם נץ, שייתן לו את המעטפה הזאת, שיתפלל על הבת שלך. הוא בא אליו, הוא אומר לו, כבוד הרב, זה אישה מאמריקה צדקת וזה, יש לה בעיה עם הבת שלה והיא חולה וזה, היא שלחה $1,000 אם כבודו יכול להתפלל עליה בכותל. הוא אומר, למה היא צריכה לשלם לי להתפלל עליה? אני אתפלל עליה גם בלי זה. אז הוא אמר לו, לא, היא רוצה קבוע. אמר, בסדר, אני אתפלל עליה קבוע, תן את המכתב. והיא לא רצה לקחת ממנו את $1,000. למה? למה שאני אמכור את המצוות שלי בכסף? אז יש אנשים כאלה שהאמונה והידיעה אצלהם ברמה גבוהה מאוד. והם יודעים שהשם רוצה להכיל אותי, הוא כבר ימצא דרך נקייה. לא שאני עכשיו יתחיל לסחור במצוות. אתה רוצה שאני אתפלל עליך? תן לי כך וכך כסף. לא. אז רואים שהם במדרגה של אמונה גבוהה מאוד. ועובדה, הם חיים טוב, ואין לו חסר להם כלום לאנשים האלה. אתם יודעים, יש איזה עשיר אחד במונסי, הוא אמר לרב שטיינמן, כל לילה שכבוד הרב ישן אצלי בבית, אני מתחייב לתת לו $300,000. כל לילה שישן אצלי בבית. יש כאלה מיד היו מעבירים את המיטה אקספרס לבית שלו. תעבירו את הדברים שלי, אני עובר לגור אצלו. פעם אחת ומאז לא ישן אצלו. להפך, השיר הזה חשב, הוא יזכה לרב שטיינמן שיבוא לישון אצלו איזה פעמיים בשנה. מאז הוא כבר לא ישן אצלו יותר בכלל. בכלל, הוא לא בא כבר לחוץ לארץ, אבל לא בא אליו. אתה רוצה לתת, תיתן. אתה לא רוצה, תהיה בריא. למה? באמת למה שמגיע לי בא מהשם. אז השאלה היא כזאת, למה הקדוש ברוך הוא לא עוזר גם ללוזרים? נו, שאלנו. מי יודע למה? אני אתן לכם את התשובה. אני אתן לכם את התשובה, אבל אני לא בטוח שאתם תבינו את התשובה. ביציאת מצרים כתוב שמשה התחיל לצעוק להשם בלחץ. הים לא נפתח. יש תקלה בתוכנית. הגענו כבר לים, אחרי כל הבלגן שהיה, והים לא נפתח. כולם ימותו פה תכף, המצרים בדרך, בלגן יהיה עכשיו. מה, נחזור חזרה? מה נעשה עכשיו? נחזור לאושוויץ? סוף סוף יצאנו משם, האונייה כבר עומדת לצאת לאמריקה, פתאום אומרים, האונייה יש לה בעיה במנוע, תחזרו עכשיו למחנה. היו משתגעים שם, מה עכשיו? עד שיצאנו משם עכשיו לחזור? זה היה שעת לחץ. אז משה צועק להשם ומתפלל. אז מה השם עונה לו? מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. מי הבין מה הולך פה? מה זאת אומרת? מה תצעק אליי? למי אני אצעק? למי אני אצעק? לבלעם? למי אני אצעק? אני עכשיו צועק אליך, תציל אותנו. השם אומר לו, מה אתה צועק עכשיו? דבר אל בני ישראל ויסעו. מה הולך פה? כל מה שאמרתם אמת, רק לא עניתם על התשובה, על השאלה. תשמעו מה אור החיים הקדוש אומר. באותה עת, השטן בא מיד לקטרג. אתה לא יכול לפתוח להם את הים, אני מצטער. הרי השטן זה פרסקיודר. מה זה שטן? זה הפרסקיודר, בבית משפט. השם זה השופט, השטן זה התובע, ויש מלאך שהוא הסנגור, הלויר, הדיפנס לויר. הדיפנס לויר אומר לקדוש ברוך הוא, תפתח בבקשה את הים. השטן אומר, אובג'קשן, יואנר, אני לא מסכים. לא מגיע להם שתפתח להם את הים. תראה איך הם בוכים. במה הם שונים מהמצרים? המצרים האלה משתחווים לפסלים, והם גם כן אותו דבר. תראה, הם לא בוטחים בך. אחרי שראו מה עשית במצרים, אחרי 10 המכות, אחרי כל מה שעשית למענם, תראה איך הם בוכים. תראה איך הם רועדים, תראה איך הם פוחדים. הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. אתה לא יכול לפתוח להם את הים. הקדוש ברוך הוא עשה את העולם בצדק. אי אפשר לעשות מה שהוא רוצה. ביום שהשם נתן לנו תורה, הוא הגביל את עצמו. זהו זה, there's no return.
שאתה חותם על צ'ק ונתת למישהו צ'ק, אין לך דרך חזרה יותר. הוא לוקח אותך לבית משפט. בארץ יבוא, ייקחו לך את הבית. אמריקה, אולי יתקשרו לך איזה טלמרקטר. Excuse me, would you like to pay the check? I'm busy now, call next year. בארץ באים הוצאה לפועל. Yes, הוצאה לפועל. יש לך פה צ'ק לשלם. אין לך, לוקחים לך את הספות. מה אתם חושבים, זה קייטנה? את המשקפיים ייקחו לך. אני מכיר מישהו, את המשקפיים לקחו לו. שתשלם, תקבל את זה חזרה. אז השטן מתנגד. השטן מתנגד, רבותיי. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה אתה צועק אליי עכשיו? אין לי איך לפתוח לך את הים. הכל יערס, כל התוכנית תערס, רבותיי. אין לי איך לפתוח לך את הים. השטן עצר את הכל. דבר אל בני ישראל וישאו. השם ברא את העולם בצדק. ברגע שהשם עשה מערכת חוקים, נגמר הסיפור, הוא מוגבל למה שכתוב. כמו שנתתי לכם דוגמה עם צ'ק. יש איזה אדם, בא אליו איזה משולח כל יום. תן לי בבקשה עזרה, תן לי עזרה, תן לי עזרה, יש לי ישיבה גדולה, תעזור לי, תעזור לי. מה עשה העשיר? ראה שהוא לא עוזב אותו, לא עוזב אותו. רשם לו צ'ק 100,000 דולר. אבל אין כסף בחשבון, רק שילך כבר. עכשיו ההוא היה קצת יותר חכם מהעשיר, הוא בא לבנק לפרוע את הצ'ק. הנה אני, הנה הפספורט שלי, הנה הצ'ק. אומרים לו, אין כסף בחשבון. חייך ככה לפקידה שם, כמה כסף חסר? הם לא אמורים להגיד. אם אני אפקיד עכשיו נגיד 5,000 דולר בחשבון של העשיר הזה, זה יחסה את הצ'ק? לא אדוני. אם אני אפקיד 10,000, לא אדוני. אם אני אפקיד 20,000, כן אדוני. מיד במקום, אפקיד לו 20,000 דולר בחשבון, מכל הכספים האחרים שהוא אסף, נהיה 100,000 דולר, אפקיד את הצ'ק, ניקה לו את החשבון. אבל רגע, זה מעשה שקרה, זה הגיע לבית דין. מי צודק עכשיו, העשיר או המשולח? הוא לא כל כך עני, המשולחים הם לא כל כך עניים. מה אתם אומרים? מי רימה את מי? העשיר רימה אותו או שהוא רימה את העשיר? האם בזה שאתה חותם על מסמך ואתה חותם עליו, לפי חוקי המדינה פה, האם אתה מחויב לשלם את הכסף גם מדין תורה או לא? או שרק מממשלת ארצות הברית? כן, אבל מבחינת התורה לא. האם באמת התכוונת לתת צדקה או שרק רצית לדחות אותו שיפסיק להטריד אותך? אני אשאיר אתכם במתח עם התשובה לשאלה הזאת עד הסוף. למה? אני פוחד שאולי תברחו באמצע. ככה אני שומר את זה לסוף. אז נחזור לעניין. אז השם אמר למשה, אין ברירה, אני לא יכול לפתוח את הים. השטן עצר הכל. אין לי מה לענות לו. דבר על בני ישראל וישאו. כנסו כבר למים. איך שתיכנסו למים, אני אחזור לשטן ואגיד לו, אתה טועה, אלה לא עובדי עבודה זרה. תראה, הם בוטחים בי. נכנסו למים, הם רטובים כבר, בגדים, הילדים. סימן שהם כן סומכים עליי, לא על האלילים. איך שנחשון קפץ למים, נפתח הים. זאת אומרת, אם הם היו עומדים ובוכים, ואפילו מתפללים, אבל בגלל שהם פוחדים, הם פוחדים. שומעים? הם פוחדים. השם אומר, אתם פוחדים, אתם לא סומכים עליי, קבלתם לי את הידיים, אני לא יכול לעשות לכם נס. למה? כי השטן עוצר. אותו דבר אצלנו בחיים יום-יום. כשאדם פוחד, אם עכשיו הוא יחתן את הילד או את הילדה, מיד השטן בא לקדוש ברוך הוא מכילה, הוא יושב בישיבה, אתה לא יכול להביא לו זיווג על מגש. לא מגיע לו. למה? הוא תלמיד ישיבה. כן, אבל לא בוטח בך, אז מה אם הוא תלמיד ישיבה? בוא אני אראה לך ירקן בשוק מחנה יהודה, הוא יותר בוטח בך ממנו. הוא לא דואג על השידוכים, הכל מעט השם. וזה התלמיד ישיבה, האברך, פוחד. השטן עוצר.
אומר, הוא פוחד, תראה, הוא פוחד, שילך לשטחנים, שיהרוג את עצמו. אבל מי שלא פוחד, הכל מת השם. בוא, אני אספר לכם סיפור שרק בשביל זה שווה לכם לבוא בוויקנד הזה. שמעו סיפור. אצלנו בישיבה למד בחור בשם ליאור אדרי, בעל תשובה ישראלי. לא גדל בבני ברק, לא במאה שערים, לא במונסי ולא בוויליאמסבורג. שמעו טוב. חזר בתשובה, בא לישיבה שלנו במונסי. הוא הולך ברחוב, בא אליו איזה מסכן אחד שהיה צריך עזרה, אומר לו, יש לך אולי לעזור לי, אני בצרה וזה. כל מה שהיה לו לבחור הזה זה 100 דולר, זה כל מה שיש לו, לא רק בכיס, בחיים. אין לו שום כסף חוץ מה100 דולר האלה, זה כל הכסף שלו. הוא ראה שהוא בצרה גדולה, הוציא את ה100 דולר, נתן לו את זה. הוא אומר לי, הלכתי כמה מטרים ליד התחנת דלק במיין סטריט במונסי, פתאום אני רואה 100 דולר על הרצפה. השם יחזיר לי את ה100 דולר. טוב, יפה. אומר לי, עכשיו בוא תשמע את הסיפור, איך הוא ממשיך. ההורים שלו ראו שהוא לא בא לארץ לביקור, הוא פה כאן בישיבה, החליטו הם לבוא למונסי לבקר אותו לשבועיים. מצא להם איזה מקום להיות. עכשיו, ההורים שלו דתיים, אבל הם לא בחור הישיבה. מגיעים, רואים הבן שלהם בישיבה יום ולילה. אומר לו אבא שלו, ליאור, מחר יש לנו טיסה חזרה לארץ בבוקר. צריכים לצאת מפה 5-6 בבוקר ל-JFK. אנחנו צריכים מיניוון. יש לנו 4 מזוודות גדולות, אמא ואני ואתה, ועוד 4 מזוודות גדולות. זה לא ייכנס באותו רגיל. אומר לו, יש לך מאיפה להביא מיניוון? מראש הליאור הזה הגיע למדרגה של ביטחון בהשם, הוא אומר לאבא שלו, אבא, מה אתה דואג? יש לעולם הזה בוס. הוא יודע שאנחנו צריכים מיניוון בבוקר, הוא ידאג לנו. אבא שלו אמר, וואי, הבן שלי השתגע לגמרי. אבא שלו כבר לא ישן בלילה מרוב צער. הוא אומר, בטח אני כבר מדמיין מה הלך שם בחדר שינה. הוא אומר לי, אשתו, ראית מה נהיה עם ליאור? וואי, וואי, איך נפלנו ככה? והכל באשמתך. אמרתי לך, תקראי תהילים שהילד יהיה נורמלי. קיצור, הם רבים עכשיו, מה יהיה? עוד 3 שעות הטיסה. ואין מיניוון, ואדון ליאור הלך לישון, איך אומרים, נוחר טוב בלילה. בבוקר הוא קם, 5 בבוקר, אין מיניוון, אין כלום. עוד עכשיו הוא צריך לצאת לדרך. מי עכשיו? ציפורים במונסי, 5 בבוקר. הוא הולך למקווה, נכנס במקווה של הישיבה, מאין יבוא עזרי, ריבונו שלא, אני צריך עכשיו, עכשיו תוך חצי שעה אני חייב מיניוון. אני סומך עליך, אתה יודע שאני בהכל סומך עליך. נכנס למקווה בחור בשם גלעד בוסי. נכנס גלעד בוסי, ואלן ליאור, מה נשמע? תגיד, גלעד, יש לך איזה רעיון, מאיפה אני יכול לארגן איזה אוטו לקחת את ההורים שלי לשדה? מתי? עכשיו. מה, עכשיו אתה צריך ללכת ואין לך אוטו? אין לי אוטו, אני צריך עכשיו אוטו דחוף. אומר לו, הנה, עכשיו הבאתי מהאוקשן אתמול אוטו. הגלעד בוסי הזה לפרנסתו מוכר מכוניות. עכשיו, גם הגילת בוסי הזה זה סיפור מעניין מאוד. זה גם אחד שיש לו ביטחון בהשם. הוא כל היום יושב לומד תורה, עכשיו הוא בכלל בירושלים, אבל אז הוא היה עדיין במונסי. הוא קונה מכוניות באינטרנט בלי לבדוק אותם. הוא בא, נכנס לאיזה אתר שמוכרים מכוניות באוקשן, קונה ומוכר, ואני אומר לו, מה, אתה לא בודק את האוטו? הוא אומר, איפה יש לי זמן? אני צריך עכשיו לנסוע לאוקשן, זה 4 שעות נסיעה, כל היום אני רוצה ללמוד. אני אומר, הקדוש ברוך הוא, תביא לי מכוניות טובות, שאני ארוויח עליהם איזה 1,000-2,000 דולר, וככה אני מתפרנס. קונה ומוכר, ולא מבזבז על זה זמן. כל היום לומד. ככה הוא מתפרנס. שומעים? אני מכיר עוד בן אדם, הוא לא מבין שום דבר במניות. בבוקר הוא קם, הוא רואה רשימה של 2,000 מניות, הוא עושה, קורא כמה פרקי תהילים, ריבונו של עולם, תכוון אותי לאיזה מניה צריך לקנות. סתם רואה 4 אותיות, קונה את זה. קונה את זה, קונה את זה, 20 שנה הוא מתפרנס. הוא אומר לי, מה אתה חושב, אלה שמבינים הם מרוויחים? זה הכל מה שהשם רוצה, זה הרי הכל במילא טיימינג. זה יכול לרדת ליום ואחרי זה לעלות לשמיים, או הפוך. במילא זה הכל מת השם, אני לא מבין כלום. אלה שמבינים לפעמים מפסידים עוד יותר בגלל שהם מבינים. אני סומך על השם, אני רוצה ללמוד תורה, אין לי זמן עכשיו לבזבז. וככה, אני קצת מפסיד פה ושם, כן, אבל בסוף אני מרוויח.
נחזור למיודענו, גיל אדבוסי אומר לו, הנה, יש שם דילר פלייט, תשתמש באוטו. אדון ליאור אדרי יוצא מהמקווה, אני אומר לכם פה שמות, הם יכולים לבדוק את זה. הוא יוצא מהמקווה, מה הוא רואה? מיני ון. מהיר, את ההורים שלו, יאללה, תתכוננו. מה? יש אוטו? יש אוטו, בדיוק כמו שאמרת לך, השם שלח לנו עכשיו מיני ון. איזה כיף שהחיים שלך הם כאלה. אתה לא צריך לחסוך, אתה לא צריך תוכניות חיסכון, אתה לא צריך 20 פעם ליום לבדוק כמה יש לך בחשבון, אתה לא בלחץ, אתה לא דואג שמגיע החשבונות, אתה נותן לאשתך יד חופשית, לא בודק לכל, מה זה פה $15 האלה? נתתי טיפ לירקן. מה? טיפ לירקן, עכשיו גט! כבוד הרב, שודדת אותי! מי שבוטח, שלף, קחי הכל. יש עוד סגולה. אף פעם אל תספור כמה כסף יש לך. אל תספור. יש לך הרבה מזומנים, שימו אותם בכספת, בקופסה, לא יודע איפה. אל תספור כל שעתיים. מכירים את אלה? כל שעתיים. כתוב, אדם ממונו חביב עליו. כתוב, מתוך שבעול אדם על ממונו ממשמש בכיסיו כל רגע ורגע. במסכת שבת כתוב, לא בבבא מציע, כתוב שבן אדם, שהוא כל הזמן בודק בכיסים שהוא לא איבד את הכסף. אז אם מישהו מצא כסף, אז זה כבר מותר לו לקחת. למה? כי בטוח שהבן אדם כבר יראה שהוא איבד והתייאש. עד שהוא לא התייאש אסור לקחת. מתוך שהאדם בעול על ממונו, הוא כל שעה ממשמש בכיסיו. בטוח שהוא כבר יודע שהוא איבד. הוא יודע שהוא איבד, אז הוא התייאש. הוא התייאש, מותר לך לקחת. אז מה רואים מכאן? לסיכום, כי זמננו הולך ואוזל. לסיכום, רבותיי, החיים הם נפלאים שאתה מגיע למדרגה של ביטחון בהשם. אל תספור כמה כסף יש לך, למה? לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה להוסיף לך כסף, אבל הוא לא יכול. אם ספרת שיש שם $700, עכשיו אתה יודע שיש 700. אם תבוא מחר ותספור, פתאום תהיה 900. מאיפה ב-200? מה זה, אליהו הנביא היה פה. וואו, אני אברהם אבינו, רבותיי, קבלת קהל. מה קרה? אני אומר לכם, אני שם 700, בא בבוקר, נהיה 900. איפה יש אחד כמוני? ישר שם מודעות, צדיק בא לעיר, הוא בונה לעצמו PR. יש איזה עיתונאי אחד בארץ, אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה לעבוד איתך. שמעו איך זה עובד. אומר, אני אומר לו, מה זאת אומרת לעבוד איתי? אומר, אני אהיה ה-PR שלך בארץ. עכשיו, אני מה מבין בדברים האלה? אני אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, אני אכניס אותך איפה שאתה רק רוצה. תוכנית הזאת, שמעת על התוכנית הזאת? לא. מה לא? זה תוכנית, כל הארץ רואים את זה. שמעת על התוכנית בוקר של הזה וזה? אני עושה לך שם רעיון. שמעת על העיתון הזה? שמעת על הערוץ הזה? כל שבוע אני מכניס אותך בערוץ אחר, ואני עושה לך כתבות חיוביות, ו... טוב, נו, what's the catch? לימדו אותי באמריקה, תמיד יש איזה catch. אני אומר לו, בסדר, אבל למה אתה רוצה ככה לעזור לי, להחזיר בתשובה אנשים? אני בתמימותי. אומר, כן, כן, בטח שאני רוצה, אבל אנחנו צריכים כאן לדבר על הצד הפיננסי. כמה הוא רוצה? 5,000 דולר בחודש באופן קבוע. אני רוצה להיות הפרזידנט של האורגניזיישן. קבל את כל הכסף. אמרתי לו, תשמע, אני ברוך השם עד היום הסתדרתי בלי כל זה. הגעתי, עשיתי, מגיע לכל מיני מקומות. לא, אתה לא מבין איזה הבדל. עכשיו, מה קורה? זה, יש כזה דבר שנקרא המקל והגזר. אתם יודעים מה זה המקל והגזר או לא? זה כמו עכשיו יש לך שפן. אם אתה רוצה שהוא ישמע בקולך, אתה שולף לו את הגזר. אם לא עוזר הגזר, יש גם מקל. זה כמו the good cup, the bad cup. מתחילים עם הגוד קאפ. טוב, תשמע, תעזור לי לעזור לך, למה הוא ממש, הדיטקטיב הוא מאוד עצבני עליך, הוא רוצה לגמור אותך, הוא רוצה להגיש עליך על ניסיון לרצח. וואו, וואו, מה פתאום? אל תדאג, אל תדאג, אני מבין, אני איתך. דבר איתי, דבר איתי, תעזור לי לעזור לך נגדו. אז אם הבן אדם תמים, הוא מתחיל לדבר, אז כבר לא צריך את הבד קאפ.
אם הוא לא כל כך תמים, אז נכנס הבריון, הופק על השולחן, אני גומר אותך, לא, לא, אל תרביץ. ככה זה הכל הצגה, כן. אז גם זה העיתונאי. אבל כבוד הרב, אתה צריך להבין, יש דברים שאנחנו לא יכולים למנוע. אם אתה איתנו, אנחנו משתיקים את כל העיתונאים שכותבים נגדך. זה ההוא שעשה נגדך, וההוא שמדבר נגדך. אנחנו, הוא עושה לי טובה, אני עושה לו טובה. אנחנו האינשורנס פליסי שלך. אבל אם אתה לא נותן לנו את הכסף ולא ממנה אותנו, הוא והשותף שלו, להיות הפי-אר שלך, אל תתפלא אם מחר תהיה עליך כתבה בטלוויזיה. הבנתם איך זה עובד? עולם השקר. אז מה אתה עושה? אתה צריך לפתוח לקדוש ברוך הוא. מה? יש לקדוש ברוך, לעולם הזה בוס. גם אלה באו להזיק, יועילו בסוף. יועילו. הנה זה אמנון לוי הזה, האתאיסט. הוא תכנן לעשות לנו מלכודת. כמה רבנים מפורסמים בעולם, החליט להזמין כמה, לראיין אותם. הוא אתאיסט, שונא דת. 30 שנה הוא מדבר נגד הדת, זה כל הקריירה שלו. התקשרו לעוזר שלי בארץ, רוצים גם את הרב מזרחי בתוכנית. אומר לי, אתה רוצה ללכת? אני אומר לו, כן, למה לא? אומר לי, השתגעת? כל מה שאתה תגיד, הוא יהפוך הכל. אמרתי לו, אל תדאג, אנחנו נעשה לו תרגיל שהוא לא חלם עליו. אומר, מה? תן לו לעשות מה שהוא רוצה, וגם אנחנו נסריט את זה מהצד. אחרי שהוא ילכלך וישקר, אנחנו נפיץ את הכל. אומר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, כן. באנו לאולפן, זה וזה, עושים חצגות, כאילו יעני נחמדים. מתחילים, מדברים, מדברים. מזל, הוא לא ראה שיש עוד מצלמה מסריטה. באמצע הרעיון, פתאום הוא רואה, הצלם עומד בצד. אומר, תגיד, מה זה? אני אומר לו, זה הצלם שלי. אומר לי, מה, אתה לא סומך עליי? מה, אני אגיד לו, לא, אתה רשע, אני לא סומך עליך. אז אני אמרתי לו, לא, אני צריך את זה לצרכים אישיים וזה. עכשיו אני רואה, הוא מתחיל לחשוב, והוא יהרוס לי את כל התוכנית, אבל מה, הוא התבלבל לרגע, התחלתי לענות לו על השאלה, אז הוא שכח. הוא שכח מהמצלמה. אחרי כמה, איזה חודש עובר, עשה תוכנית, 99% ממה שאני דיברתי, הוא חתך. הוא שם רק שלוש דקות, שעה וחצי רעיון. הוא הוציא שלוש דקות כדי להציג אותי לא טוב. בסדר, זה היה ליום אחד. למחרת שמנו את הרעיון המלא, עברת 100,000 צופים. הסתכלתי שם אלפים של תגובות. חילונים, שונאי דת, שונאי רבנים. לא יאומן, בחיים שלי לא ראיתי כזה דבר. בדרך כלל הם כותבים תמיד נגד. כתבו לו, אמנון יצאת פרייר. אחד כתב שם, כמה שאני שונא רבנים, אין לי ברירה ולהודות שהרב קרא אותך לגזרים. אבל למה אני מספר לכם את זה? מתוך זה שהוא בא לעשות מאיתנו צחוק, עשרות של אנשים חזרו בתשובה. שלחו לנו אימיילים, ראיתי את הרעיון בטלוויזיה, קיבלתי את התשובות לכל השאלות שהיו לי. אני מתחיל לשמור מצוות. אמרתי לעוזר, אתה רואה איזה דרכים יש לקדוש ברוך הוא? הוא רוצה גם להחזיר כאלה שונאי דת. איפה הוא ימצא את השונאי דת? בתוכנית של אפיקורס שמבזר רבנים. שם הוא יגיע אליהם, לתת להם גם כן צ'אנס. כי אלה בחיים לא יבואו לדף של רב. הם רק באים למקומות של ליצנים שמדברים נגד הרב. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שלרשעים לא יהיה פתחון פה ביום הדין. שהוא יגיד להם, למה לא חזרתם בתשובה? מה, אני חינכו אותי לשנות את הדת. אבל שהייתם בתוכנית של השונא דת והרבנים דיברו, הם יראו לכם את האמת, לא? למה לא התעוררתם? אין להם מה לענות. אבל אם זה לא היה, אז הם היו אומרים, מחילה, הקדוש ברוך הוא, אני גדלתי בתל אביב, ההורים שלי שונאים דת, בבית ספר המורה שלי שנא דת, כל החברים שלי שונאי דת, ככה חינכו אותי. מה אתה רוצה ממני? בחיים שלי לא שמעתי שיעור של רב. הקדוש ברוך הוא מכניס להם את זה, איפה? במקומות שבאים לצחוק על הרבנים. הרבה פעמים אנשים באו לצחוק, ופתאום שמעו איזה משהו, והתעוררו. וואו, אתה יודע מה, אני לא ידעתי את מה שאמרת שם. והתחלתי עכשיו לבדוק, מתוך שבאתי לעשות צחוק, חזרתי בתשובה. שומעים? זאת אומרת, רבותיי,
מי שבאמת בוטח בהשם, כל דבר שיקרה לו, הוא יודע שבסוף הקדוש ברוך הוא מכין משהו טוב מזה. אפילו בטרגדיות, שנראה שממה, איך אפשר על דבר כזה להגיד טוב? איך אפשר? אתה לא יכול לדעת. גם אדם שנפטר צעיר, לפעמים אדם, נגיד שהוא בן 50, 60, עוד ילד, מה? הוא יכול לחיות עוד 30 שנה עכשיו. פתאום קיבל את המחלה, סבל כמה חודשים ונפטר. אז כולם בוכים, כולם עצובים, כולם שבורים, כולם בדיכאון, במיוחד המשפחה. והם אומרים, מה, הוא שמר שבת, הוא נתן צדקה, הוא היה בן אדם טוב וזה, הוא בא לבית כנסת כל יום, למה הוא צריך ככה לסבול? אבל אם למשל, הם היו עכשיו רואים 5 דקות סרט, הוא יושב עכשיו באיזה חל בשמיים, עם כל מיני צדיקים גדולים, ואשתו הייתה שואלת אותו, מה, איך אתה הגעת למקום כזה עם כל הצדיקים פה? אתה לא היית תלמיד ישיבה. אז הוא אומר לה, אני סבלתי 6 חודשים. האיסורים שאני סבלתי, קודם כל מחקו לי את כל האבונות. דבר שני, את אשר יואב השם ייסרו. השם נתן לי הרבה איסורים, בזכות זה הוא נתן לי גם הרבה שכר, זה העלה אותי במדרגות, עכשיו אני מלך. אז עכשיו שרואים שהוא במקום שהוא ככה רגוע ושמח ואיך אומרים? אז מה יקרה? אין, וואו, אני בוכה על זה, ובכלל הכל היה לטובה. זה אנשים לא מבינים. אתם יודעים, בארץ עשו תוכנית ביום הזיכרון לחללי צה"ל. תוכנית, אתם יכולים לראות את זה, זה מופיע באינטרנט. הלכו לבית הקברות, איפה שקבורים כל החיילים, ומראיינים את ההורים שלהם שבאים ויושבים ליד הקבר, לא עלינו. היה שם, אני בחיים לא אשכח את זה, אני אומר לך, אני ראיתי את זה לפני כמה שנים, זה דברים שאי אפשר לשכוח אותם. באים להורים שיושבים ליד הקבר, אבל הם לא יושבים ליד הקבר ביום הזיכרון. הם יושבים ליד הקבר כל יום, מהיום שהנפטר הבן שלהם, לא עלינו, שנים. כל בוקר הם מגיעים לבית הקברות, יושבים מ9 בבוקר עד 5-6 בערב וחוזרים הביתה. אתם מאמינים כזה דבר? בא הכתב, מראיין שם את האנשים. אומר, אתה רואה, זה היה החיים שלי, הבן הזה. ביום שהוא נהרג, אני כבר לא יכול לתפקד, אני כל בוקר בא לפה, תראה אותי, אני מביא איתי אוכל, יושב פה, הנה תראה, הוא יושב ליד הבן הזה, והוא יושב שם, והוא יושב שם, ומראים את אלה שעכשיו נפגשים יום יום בבית כברות. בסוף היה קטע, יראו איזה אחד, אומר, אני חצי יום יושב פה, חשבתי, הוא יגיד, חצי יום אני הולך לעבודה. חצי יום אני יושב פה, חצי יום אני יורד שם לחלקה למטה, שם הבן השני שלי קבור. שניהם נהרגו במלחמה. אומר, חצי יום אני יושב פה, חצי יום אני יושב שם. עכשיו אני רואה את התוכנית הזאת, אני אוכל את הלב, אני אומר, חבל, אם הייתי יכול לראות, לשבת עם ההורים האלה פעם אחת איזה שעה, בכלל הבן שלך קודם כל יכול להיות שבכלל בגן עדן. אז מה אתה יושב בוכה סתם 20 שנה? אפשרות שנייה, אם הוא לא נכנס לגן עדן, אז הוא חזר כבר בגלגול. הוא כבר נולד אחרי חודש-חודשיים, תינוק, מבסוט באיזה בית עכשיו, בלול, רוקד, שמים לו עכשיו את הצעצועים האלה, מנגנים לו סרנדות, מבסוט, אוכל שוקולד, הכניסו אותו לישיבה עכשיו, ברוך השם, הוא כבר לומד, עוד מעט יש לו בר מצווה. הוא יושב בוכה על הבן שלו, והבן שלו כבר בכלל יש לו בר מצווה בבני ברק עכשיו, בן של איזה אדמור. הנסיך, יום אחד הוא יהיה רבה. עכשיו אם היו באים לאבא המסכן הזה, אומרים לו, מה אתה בוכה על הבן שלך? מה זה אני בוכה? זה הבן שלי, החיים שלי. ביום שהוא הלך, אין לי חיים. אומרים לו, בוא, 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 הנה, אדוני, בוא. בוא, תראה עכשיו את הילד הזה, תראה איזה חיים יש לו. מה אתה אומר? וואלה, ילד בר מזל זה. זה הבן שלך. מה הבן שלי? מה, אני, הבן שלי לא היה חסיד. בגלגול הבא, הוא נולד במשפחה חסידית, תראה איך הוא מאושר, שמח, תלמיד חכם, כל המשניות הוא כבר מדקלם לרב חיים קניאבסקי בעל פה. מה אתה רוצה יותר מזה? מה, זה הבן שלי? מה? ואני 20 שנה יושב בוכה? זה כל החיים. אנשים בוכים, זה הורגים את עצמם. יש איזו אישה אחת מג'מייקה מסטייק. היא גרה בג'מייקה מסטייק. יום אחד היא באה אליי,
היא באה אליי יום אחד, אומרת לי, כבוד הרב, אני כבר חודש לא ישנה בלילות. מה קרה? בעלי נפטר לפני חודש. נו, מה קרה? הוא כל לילה בא לי בחלום, רוצה להרוג אותי. אני אומר לה, למה? מי יודע מה עשתה? לא נעים, עכשיו היא עוד מה תגיד לי, זה משהו לא נעים. היא אומרת לי, אני התגרשתי מבעלי בערך שנה לפני שהוא נפטר. התגרשנו. הילדים שלנו כבר נשואים, אישה קצת מבוגרת. אומרת לי, בזמן, אנחנו היה לנו חברה לנדלן. ריל אסטייט. ברוך השם, התפרנסנו יפה מאוד. שהתגרשנו, היינו בדיוק באמצע שיפוץ של בניין שקנינו. משפצים, מחדשים את הבניין, הוא שווה כמה מיליוני דולרים. ובדיוק בעלי נפטר. כלומר, הגרוש שלי, אקס-הסבן. עכשיו הוא נפטר, וכשהוא נפטר, מה אני אעשה עם הבניין? למי אני אתן את החצי? אז לקחתי לעצמי את כל הכסף. מהרגע הזה שמכרתי את הבית, ממש אחרי שהוא נפטר, היא לא אלמנתו כבר, גמרנו, היא התגרשה ממנו. אז למי היא תיתן את הכסף? היא לקחה את כל הכסף לעצמה. הוא בא לה עכשיו כל לילה בחלום, גנבה, גנבת לי את החצי שלי. אמר לה, מה, את רצינית? הבן אדם בבית דין של מעלה אכפת לו עכשיו מהבניין? אחר כך ראיתי שזה כתוב בספרים. רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. אני אגיד לכם דבר שתדעו אותו טוב. מאלה שנפטרים לא עלינו מוות פתאומי. מה זה מוות פתאומי? התחשמלות, התקף לב, טביעה בים, תאונת דרכים לא עלינו. זה מוות שבן אדם לא התכונן אליו. בן אדם שמקבל לא עלינו את המחלה, אומרים לו, יש לך חודשיים לחיות, אז הוא מתכונן לזה. הוא כבר מבין, לא נשאר לי עוד הרבה. הולך, עושה צוואה, קורא לבנים, קורא לנכדים, מתכונן לזה שהוא עוד מעט הולך. אבל אדם בריא, בן 50, רץ עכשיו בסנטרל פארק, כל היום כושר וזה, עושה מיליונים, פתאום, לא יודע מה, הקיש אותו נחש, מת. מי הכי הרבה סובל שברגע שאדם נפטר מוות פתאומי? מישהו שאני מרוד או מישהו שהוא עשיר כקורח? מי סובל יותר? מה אתם אומרים? ברגע שבן אדם נפטר בנגיד התקף לב, בהפתעה, לא תכנן, פתאום קיבל התקף לב, מת. לא תכנן למות, הוא היה באמצע האקשן. מי סובל הכי הרבה? בשניות הראשונות, איך שהנשמה יצאה מהגוף והגוף נפל על הרצפה, ועכשיו הבן אדם אף ככה מעל הגופה, והוא רואה עכשיו את כל האנשים רצים, אדוני, אדוני, תקראו 911, זה. גם עשיר, גם אני, אותו דבר. הנשמה שלהם מרחפת מעל הגוף. מי מהם מקבל עכשיו את הפיצוץ של החיים שלו? מה אתם אומרים? העשיר? למה? יפה מאוד, אומרת הגברת החכמה. אני אומר, וואלה, השתבח שמו, התפטרתי מהחובות, המאפיה דופקים לי בדלת, הגרושתי מזונות, מעצר תלוי נגדי, אני מתחבא בבייסמנט של סבתא שלי. השתבח שמו, התפטרתי מכל זה. העשיר בדיוק עכשיו קנה איזה בניין, 50 מיליון, משפץ בניין בעוד 20 מיליון, עכשיו עומד להיכנס לו כסף חודש הבא, יש לו כל כך הרבה שכר דירה, עוד יומיים הוא צריך לאסוף את הרנט, פתאום הוא יצא באמצע, רגע, אני באמצע הדיל. הלך. יש לי כספים בשוויץ, אפילו אשתי לא יודעת מהם. הלך הכסף. ימח שמו ערפאת, יחבי 300 מיליון דולר שהוא גנב מהכספים של הרשות הפלסטינאית בבנקים בשוויץ. ומעולם לא נמצא הכסף. מי גנב את הכסף? שוויצרים. מי גנב את כל הכסף של היהודים באירופה בזמן השואה? סוויס בנק. היה נגדם תביעה פה בניו יורק. תראו מה זה כאב לב.
תארו, אני, לפעמים אני חושב על זה, אני משתגע מזה, רק מהמחשבה. בן אדם חי עכשיו בגרמניה, צרפת, לא יודע, מקומות שם שנהרגו יהודים, נרצחו. עכשיו נגיד שהוא חסך מיליונים של מיליונים, והכביא את זה בשוויץ. אז היה מספרים לחשבונות, לא היה אפילו שם. הכביא את זה באיזה חשבון עם מספר סודי. אף אחד לא יודע מזה. לא הממשלה, לא אשתו, אף אחד לא יודע. בסוף גם אם אשתו ידע מזה, הרגו אותו, הרגו את אשתו, הרגו את כולם. עכשיו נגיד הכביא בימינו, במונחים של היום, יש עשירים, יש להם מאות מיליונים. הכביאו את זה באיזה חשבון, בקמן איילנד ובסוויצלנד, באיזה מדינה. יום אחד רצחו אותם, זהו, אף אחד לא יודע אפילו. עכשיו הם מגיעים לשמיים, אומרים, ריבונו של עולם, 30 שנה עבדתי כמו כלב. תן לפחות עוד יום לחזור, להוציא משם את הכסף, לחלק לישיבות, לבתי כנסת, לשלוח לארץ ישראל, משהו טוב שיהיה בכסף. למה לתת את זה לנאצים האלה, האנטישמים? למה לא נתת את זה שהיית חי? עכשיו הלך הכל. תארו לכם מה זה צער. לא רק הפסיד את חייו בגיל צעיר, יוצא שגם השלושים שנה האחרונות שלו הוא הפסיד. לא רק את השלושים שנה הבאות. גם את השלושים שנה האחרונות הכל היה סתם. כי הכל הוא עבד בשביל הכסף, לחסוך, לחסוך, בשביל שיום אחד הוא יצא לפנסיה, ויקנה בתים לילדים, וכל מיני דמיונות. בסוף, לקחו לו את החיים, ולקחו לו גם את הכסף. השם ירחם. יש צער יותר גדול מזה. עכשיו, אני אומר, טוב, מה אני אעשה? נפטרתי בגיל צעיר, אבל לא השארתי כלום. עוד נפטרתי מהצרות. יש לו בזה נחמה. זה לא צחוק, זה לא בדיחה. אבל העשיר הורג את עצמו, הורג את עצמו. אתם יודעים, אנשים בשביל 20 דולר מוכנים למות. היה פעם איזה בחור אחד, לפני 21 שנה, אז לא היה סלולר פון, היה ביפרים. אתם זוכרים? הזקנים פה יודעים מה זה ביפרים. לא היה סלולר פון, היה רק ביפר, כזה פה בחגורה, מישהו שרוצה עכשיו לקרוא לך, עושה לך ביפ. טו, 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 טו. אתה מסתכל, רואה מספר, הולך לטלפון ציבורי, מכניס קווטרים, תראו איך העולם השתנה מאז. ואתה עכשיו, טו, מחייג, אנא, אכנס $2.30 ו-30 סנט לדקה הראשונה. זוכרים את הימים האלה? היית צריך כל רגע להכניס מטבעות, היית צריך להסתובב עם שקים של מטבעות. אז היה איזה אחד, היה לו חנות לביפרים. הוא בא פותח ב-10 בבוקר את החנות. בא לו איזה אחד עם מסכה על הפנים. 10:05, תראו איזה מטומטם השודד. במקום לבוא 4:05-6 בערב שהקופה מלאה, הוא בא ב-10:05 שהוא רק פתח את החנות. הבן אדם פתח את החנות, מוכר ביפרים. נכנס לאו עם אקדח, הוא הכניס $20 בקופה. זהו, כדי להתחיל את היום. שם $10, $5, כמה בודדים, קצת מטבעות. להתחיל את היום. Give me the money, אומר לו. המטומטם הזה עשה ככה כל מיני זה, היה אני רוצה להתקשר למשטרה וזה. זה ירד לו ברגל. הוא רצה להרוג אותו, רק הוא לא... תוך כדי העירייה, היד שלו זזה, למזלו פגע לו ברגל. עד היום הוא צולע בשביל $20. לא טיפש שכמוך, אמרתי לו. גם אם היה $20,000, מה, איפה הביטחון שלך בקדוש ברוך הוא? כך הכל, מה שמגיע לי יחזור לי, מה שלא במילא אני אפסיד. מה, אני אמות בשביל כסף? רוב האנשים מתים בשביל כסף, בטח. כמעט כל ההתקפי לב, מה מביא להם? כסף. לחץ כלכלי. רוב מקרי הגירושים בעולם, כסף. כסף. לחץ כלכלי. במיוחד בארץ, לא גומרים את החודש, לחצים, עבודות, כולם במתח, חשבונות. הלחץ הורג את האנשים, אין להם אמונה, אין להם ביטחון, הם סובלים, כל החיים שלהם סובלים. סובלים. אצלנו יש אברכים, $500 לחודש משכורת. שכר דירה שלהם בירושלים, $1,000. ככה הם מתחילים את החודש. עוד לפני שהתחיל, אוכל, ישיבות של הילדים, שכר דירה, אוטובוסים, זה אתה כבר ב-$2,000 מינוס.
500 דולר משכורת, אתה צריך 2,500. כל חודש. כבר 20 שנה כמעט מסתדרים כולם. 20 שנה, אני אומר לבחורים בישיבה, אל תשאלו אותי איך זה קורה, כי אני בוודאי לא יכול להסביר לכם. הדבר אחד אני יכול להישבע, שהיו כאן קרוב ל-1,000 אנשים עד היום, ואף אחד לא מת ברעב. זה אני מוכן להישבע. הרבה התחתנו, הקימו בתים, חלק מהם עוד נוהגים לישיבה עם מכונית. מצ'וקמקת. היה אצלנו בחור אחד מתמיד עצום בישיבה. מתמיד עצום. הייתה לו מכונית טויוטה קורולה מימי אנטיוכוס. אנטיוכוס נהג באוטו הזה, מרוב שהוא היה ישן. אוטו קטן כזה ישן. שנים הבחור הזה היה נוסע באוטו הזה, שום מכונאי, שום כלום. כלום. יום אחד הוא החליט לעשות עלייה לארץ. עכשיו, תראו, מרוב שהוא היה מתמיד, אמרתי לו, יש לך רישיון? אומר, כן. אני אומר לו, הלכת למוטור ויקל בניו סיטי לעשות, אנחנו במונסי, ניו סיטי, זה 20 דקות נסיעה. נסעת לעשות רישיון? אומר, לא. מישהו עשה בשבילי. אני אומר לו, איך זה יכול להיות? אומר לי, נס. נס. לא יודע, אל תשאל אותי איך. מישהו חידש לי, עשה בשבילי. אמרתי, תראה, מראש שאתה מתמיד בתורה, כשמח הוא לא רוצה לבזבז לך דקה. תשמעו מה קרה. יום אחד הוא מחליט לעשות עלייה לארץ. עכשיו, יש עוד בחור בישיבה שרוצה לקנות את האוטו שלו. הוא גם התחתן, הבחור הזה. הוא רוצה לקנות את האוטו המצ'וקמק כזה מימי אנטיוכוס. הוא לא שווה 100 דולר האוטו הזה אפילו. אני בלב שלי אומר, עד היום האוטו הזה נסע בניסי ניסים, הקדוש ברוך הוא שינה את העולם בשביל הבחור הצדיק הזה שמוסר את נפשו על התורה. מעניין כמה זמן האוטו הזה יחזיק בידיים של האברך הזה, קפה, סיגריה, הפסקה, טלפונים. בואו נראה כמה זמן האוטו יצא. שכה יהיה לי טוב לבוחרת. אני בא בצהריים לישיבה, אני רואה מכסה מנוע שלו פתוח, יוצא עשן לכל השכונה. כל מונסי קיבלו עכשיו אוויר. אוויר חם, חימום. אני אומר לו, מה אני עניין יציק? תראה מה זה. אתמול קניתי את האוטו הזה, היום כבר מאות דולרים נזק. אמרתי לו, מכילה, איך אתה קונה כזה אוטו? מה, לא יכולת קצת להשקיע יותר לקנות אוטו נורמלי? הוא אומר לי, מה? זה הצדיק, נסע בו 3 שנים, הוא אמר שפעם אחת הוא לא היה בתיקון במוסך. אמרתי לו, איזה מצחיק אתה. בשבילו הקדוש ברוך הוא גם ייתן לאוטו הזה לטוס. זה בשבילו, הוא לא עוזב את הגמרא לרגע זה. זה מה, הקדוש ברוך הוא ישלח אותו עכשיו לבזבז שעות אצל מכונאי כל שבועיים? אבל אנחנו, לא רציתי להגיד לא אתה. אבל אנחנו אנשים רגילים, לא ממיתים את עצמם על התורה. אומר לי, ככה זה, עכשיו תשמעו, הבחור הזה, אני אומר לכם, תשמעו, זה סיפורים מהחיים, זה לפעמים יותר מחזק מהספרים אפילו. זה אנשים עם שמות. הבחור הזה הגיע אלינו לישיבה. הוא בחור, אתם מכירים את היקים האלה? הכל אצלהם לפי הספר, חוקים. פדנט, זה נקרא פדנט. יום אחד הוא היה בברוקלין. הוא אומר לי, תגיד, אתה במקרה נותן דרשה בברוקלין היום? אמרתי לו, למזלך, כן. אתה יכול להחזיר אותי חזרה למונסי? אני אומר לו, כן, אבל זה יהיה בסביבות 1 בלילה. הוא אומר לי, אין בעיה, אני אחכה. מה, אני עכשיו אלך באוטובוסים? טוב. איפה אתה? אני אקח אותך. טוב, עכשיו 1 בלילה אני לוקח אותו, שנינו נוסעים בפליצייט לכיוון מונסי. 1 ומשהו בלילה. הוא אומר לי, אני עוד שבוע חוזר לארץ. אני אומר לו, למה אתה חוזר לארץ? אתה מתחזק פה בישיבה, הוא היה עוד רווק עדיין. הוא אומר לי, תשמע, עוד שבוע נגמרת לי הוויזה. נגמרת לי הוויזה. אני חייב לצאת. אני חייב לחזור לארץ, אם לא אני אהיה לא חוקי פה. אמרתי לו, אז מה אם נגמרת לך הוויזה? מה אתה דואג? תוכל תמיד לחזור חזרה לאמריקה. הוא אומר לי, לא, אם אני לא אוכל להיכנס לפה יותר. אמרתי לו, אל תדאג, אני, יש איזו בחורה אחת, היא לימדה אותי שיטה איך להיכנס לאמריקה, בלי ויזה גם.
בלי בעיה. לא צריך ויזה, לא מאמריק, מהשגרירות, וגם כשאתה נכנס פה, הם נותנים לך להיכנס, אל תדאג. אומר לי, איך? אמרתי לו, אתה קונה כרטיס לקנדה עם עצירה בניו יורק. שני כרטיסים. אתה מגיע לניו יורק, נוחת ב-JFK, ואתה אומר להם, יש לי טיסת המשך לקנדה מלגוארדיה. יש לי עוד 3 שעות טיסה. איפה הקונקשן? לא פה ב-JFK. בלגוארדיה. אני לא יודע היום אם זה עובד. אני מדבר איתכם לפני הרבה שנים, 15 שנה, משהו כזה. ואז הם נותנים לך 3 חודשים ויזה כשתוכל ללכת ללגוארדיה, ואתה לוקח את הכרטיס של קנדה ושולח אותו לערפת. מתנה. ונשאר בניו יורק. אומר לי, מה זה כזה פשוט? אמרתי לו, הבחורה הזאת ככה נכנסת ויוצאת. אני גם אמרתי לאיזה בעל ואישה, הבעל נסע, נכנס חזרה, האישה נסע, נכנסה, זה עובד. אומר לי, מה, תרציני? לא, לא מאמין שזה עובד, לא יכול להיות. מה, הם כאלה טיפשים? איך שאני מדבר איתו, עכשיו אני מנסה שהוא לא יחזור לארץ, למה הוא בעל תשובה חדש? הוא עכשיו מתחזק בישיבה. אם הוא חוזר לארץ, אני כבר רואה, הוא אבוד. הוא ישר יחזור להיות חילוני, מה? צריך לפחות עוד שנה להחזיק אותו פה. איך שאני מדבר איתו 1:30 בלילה, מה אתם חושבים קרה? נכנסת לי שיחה לא מזורה. מי מתקשר אליי 1:30? אלה שיודעים שאני ער בשעות האלה. אמרתי, מעניין, זה מישהו שאני מכיר כנראה. אני מרים את הטלפון, מי בקו? הבחורה. איפה היא? בארץ. בינתיים היא עשתה עלייה כבר לארץ. כבר לא גרה באמריקה. אני אומר לה, תגידי לי, אם אני עכשיו אספר לך שאני מדבר עלייך עם הבחור פה, אני מספר לו את הטריק שלימדת אותי, תאמיני? הנה, תראה, כשלא הוא שלח לך את התשובה, דבר איתה. אומר לי, לא, לא יכול להיות, זה מבוים. מה זה מבוים? הוא מדבר איתה, היא נתנה לו ביטחון, הוא החליט להישאר. עכשיו, הוא פדנט. זה לא פשוט אצל אחד כזה להישאר. הוא נשאר. תראו מה זה, איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. הוא החליט להישאר, הוא הודיע להורים שלו שהוא לא חוזר. ההורים שלו גרים ברמה, באדר יוסף, שם בתל אביב, ראו שהבן לא בא, החליטו הם לבוא לביקור. אז אמרו, איפה נשען? אצל מזרח יש מקום. אתה יכול שההורים שלי יהיו אצלך שבוע, שבועיים, לא יודע כמה. כן. עכשיו, לפני שההורים שלו החליטו לבוא, אשתי באה אומרת לי, יש איזה בחורה משיקגו, היא רוצה לבוא לכאן, למונסי, היא תהיה כאן 3 שבועות. אמרו לי שאם היא תהיה פה, היא תעזור לי עם הילדים, זה, אתה מוכן שהיא תהיה פה? אמרתי, לא אכפת לי, שתבוא. באה בחורה, חרדית, צדיקה, נאה וחסודה. עכשיו היא אצלי, ואחרי יומיים ההורים שלו מגיעים. עכשיו אבא שלו ואמא שלו יושבים אצלי בשולחן במטבח, והיא יושבת בפאמילי רום, ואני כבר רואה בשפת גוף של אבא שלו, שהוא כבר חושב, הבחורה הזאת של הבן שלי. אני אומר, עוד שנייה, הוא ישאל אותי. לסוף הוא תפס אותי בצד, תגיד, מה עם זאת? היא רווקה? כן. מה הייתה? בחורה, משהו, משהו. איזה מידות, איזה קלאס. הוא אומר, למה אתה לא חושב על איציק בשבילה? אמרתי לו, דווקא, זה רעיון טוב. קיצור, סידרנו ביניהם שידוך, משמיים. התחתנו. עכשיו אני אמרתי לו, תראה מה זה. תראה כמה אתה צריך לשמוע בקול הרב שלך. אתה רצית לחזור לארץ, היית חוזר להיות חילוני עם הגיל. יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. הלכת נגד ההבנה שלך. אתה פדנט. בשבילך להישאר פה בלי ויזה זה יחרב העולם, לא היית מסכים. אבל גם אתה גם לא מטומטם. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא עשה נס גמור שהבחורה הזאת ששנה, דרך אגב, לא שמעתי ממנה. זה לא עכשיו שהיא מתקשרת כל יומיים. שנה כבר לא שכחתי כבר איפה היא בכלל. פתאום היא מתקשרת, אני בכלל עשיתי עלייה לארץ. ומתי היא מתלפנת? בזמן שאני מספר לו על הטריק שלה. נו, יכול להיות יותר טוב מזה? אז הוא הבין. אומר, זה לא יכול להיות מקרה. זה הקדוש ברוך הוא אמר לי, עכשיו תשאר בישיבה. נשאר בישיבה. זכה לשידוך הכי טוב שיכול להיות. מאחל פה לכל הרווקים כזה שידוך. הקים בית, ילדים, חי בארץ בשכונה חרדית, נהיה תלמיד חכם גדול.
איך זה היה נגמר אם הוא היה עולה למטוס, זה רק השם יודע. רבותיי, אמונה וביטחון זה יותר חשוב מלאכול כל יום. עדיף שלא תאכל ושיהיה לך אמונה וביטחון, מאשר תאכל הרבה ולא יהיה לך אמונה. אתה סובל בלי הפסקה. והדרך לדעת אם אתה בוטח בהשם, זה אך ורק אם אתה פוחד או לא. אם אתה פוחד, אין לך אמונה בהשם. אתה חייב להשתדל. חייב. אם לא תשתדל, השם לא יעזור לך. אחר כך אל תבוא לרב, אני דתי, אני בעל תשובה, הנה לי השם לא עוזר. אתם מדברים יפה בדרשות, אני גם עזבתי את העבודה, באתי לישיבה ופשטתי רגל. אסור לך היה לעזוב את העבודה ולבוא לישיבה, כי אתה לא בוטח בהשם. למה שהשם יעשה לך נס נגד הטבע? השטן לא ייתן. זה לא תלוי בהשם, זה השטן לא ייתן. אבל אם אתה נפטרת מהפחדים וקיימת את השלך יאהבך על השם, אז השם יחלקלך. כי אז השטן לא יכול לדבר בכלל. השטן יבוא להשם ויגיד, סליחה, אני מתנגד. מה פתאום שתיתן להבריך על זה עכשיו כמה מממנים שיממנו אותו? מיד הקשבחו יגיד, ולמה לא? עזב עבודה, עזב את השטויות, יושב לומד כל היום גמרא, ולא פוחד, ובוטח בי, ולא דואג על שידוך, ולא דואג על החשבונות, ולא אכפת לו שהוא יכול עכשיו להרוויח כסף, והוא סומך עליי במיליון אחוז שאני אטפל בו. אם לאחד כזה אני לא אביא פרנסה בנחת שיוכל לעמול בתורה, למי כן אני אביא? כתוב, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. מה זה דרך ארץ? פרנסה, רישיון נהיגה, תור בבנק, הפקדות, קניית בגדים, חיית, פגישות, אספת הורים בבית הספר, כל הדברים שיש לכל אדם. מי שעמל בתורה, הקדוש ברוך הוא מעביר ממנו את כל זה. פעם הרב עובדיה בירושלים, הוא גר בבניין, והיה שם פגישה של הוועד, ועד של הבניין, והייתה אחת שמה, היא אחראית על הוועד, איזה מרשעת אחת. היא לא אוהבת דת, וודאי לא מכבדת תלמידי חכמים. הרב עובדיה את מי שלח? את העוזר, או את הבן, אחד מישהו שייצג אותו בפגישה של הוועד. אמרה הבחורה, אני מצטערת, זה פגישה לדיירי הבניין בלבד. הוא אמר לה, תראי, זה לא בן אדם רגיל, זה רב גדול בישראל, זה רב הראשי וזה, אין לו זמן לשבת פה עכשיו שעה לדבר על המעלית ואיזה צבע נצבת הבניין. כל מה שאתם תחליטו, אני חותם, בשמו. היא הייתה צריכה להגיד, טוב, במקרה כזה אנחנו מסכימים, יאללה. מה אמרה? אני מצטערת, אני לא יכולה להתחיל את הפגישה עד שלא יבוא הדייר עובדיה. חבר שלה, עובדיה. הוא בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, היא לא מוותרת. סגר את הגמרא, בא לפגישה. נגמרה הפגישה, מעשה שהיה, זה מפורסם בספרים. הוא יצא מהפגישה, היא נהייתה משותקת ברגליים. היא לא יכלה לקום מהפגישה. היא לא יכלה לקום, נהיה לה שיתוק ברגליים. היא באה לקום, היא לא יכולה להזיז את הרגליים. מה קרה פה? צועקת, משתוללת, הדיירים, תקראו לאמבולה. בסוף שמעו שיש בלגן שם בדירה, אז השמש אמר לה, קיבלת עונש על זה שבזבזת זמנו של הרב. וזה, מה, אתה צודק, תגיד לרב שאני מצטערת, חטאתי, אביתי, פשעתי. הוא בא לרב, אומר לו, כך וכך קרה. אומר, תגיד לה שאם היא מקבלת על עצמה בחיים לא להפריע לאנשים שלומדים תורה, אני אתפלל אליה שיהיה בסדר. מיד כמובן היא קיבלה, ובאותו יום היא חזרה ללכת, באותו יום, לא למחרת. נס גמור היה שם. לא יודעים איך היא נהייתה משותקת, לא איזה אחד בת 90, בחורה צעירה, ולא יודעים גם איך היא חזרה ללכת. חשבונות שמיים, מי ידע? אבל דבר אחד רבותיי יודעים, שככל שאתה תעבוד על האמונה ועל הביטחון ותגיע למדרגות יותר גבוהות, על ידי הקשבה להרצאות בנושא, ביטחון בהשם, אמונה, יש ספרים חזקים מאוד על אמונה,
אז תדעו לכם שבזה כל החיים שלכם השתנו. לא יהיה לכם סטרס, התקפי לב, הזדקנות, בעיות, הקרחה, עצירות, כאבי לב, מריבות, מלחמות, בעיות של שלום בית. גם לא יעניין אותך מי אומר עליך טוב ומי אומר עליך רע ומי יורק עליך ומי מדבר אחרי הגב שלך. לא יעניין אותך שום דבר. למה? אני יש לי את השם, זה כבר לא מעניין אותי העולם בכלל. זה דבר נפלא זה. אני אסיים בסיפור של 30 שניות ונשלח אתכם ל... איזה מהם? בשביל זה נשארת, אה? אני אתן לך את התשובה, אל תדאג. אבל לפני זה סיפור. יש איזה גנן, מחפש עבודה. תשמעו טוב. הוא מחפש עבודה בגננות. בארץ זה היה המעשה הזה. אז לא היה טלפונים לאנשים בבתים. היו צריכים ללכת לחנויות, והיה שם טלפון ציבורי עם הסימונים. אז הוא נכנס לאיזה חנות, הוא מכניס הסימון, הוא מתקשר לאנשים. שלום, גברת כך וכך, כן. אני גנן, אני מחפש עבודה בגננות, אני גנן מצוין, יש לי שנים של ותק. לא, אדוני, אנחנו מאוד מרוצים מהגנן שלנו. תודה רבה. הוא אומר, לא, אבל אני אהיה יותר טוב ממנו. אני מבטיח לך, אין, כל מי שאני טיפלתי לו בגינה, הוא מאוד מרוצה. אדוני, תודה רבה לך, אבל יש לנו כבר גנן. טוב, ניתק. עוד הסימון. זה יקר גם. עכשיו מתקשר לעוד אחד. אדוני, אני גנן 20 שנה כבר. אני רוצה, אולי תיתנו לי הזדמנות, אני אראה לכם איזה דברים יפים. אדוני, יש לנו אחלה גנן. אנחנו לא מחליפים אותו. בקיצור, 20 טלפונים הוא עשה. כולם אומרים לו אותו דבר. יש לנו גנן מצוין, אנחנו לא מחליפים אותו, אנחנו מרוצים, תודה רבה, תהיה בריא. זה בעל החנות, ריחם עליו. ראה 20 אסימונים, הוא שם, אף אחד לא נתן לו עבודה. אמר, לא נעים, סכן, אני אתן לו, יש לי, אפילו שאני בעצמי מטפל בגינה שלי, אני אתן לו עבודה, רק לתת ליהודי המסכן הזה פרנסה. אומר לו, רוב, בוא נע, שמעתי עכשיו שאתה גנן טוב, יש לי בשבילך כמה עבודות, הנה, זה הכתובת שלי, אם אתה יכול לבוא מחר, תתחיל לעבוד. אומר לו, לא, אני מפוצץ בעבודה, אין לי זמן עכשיו לזה. אומר לו, מה? אני עכשיו ראיתי אותך שעה מתחנן לאנשים לעבודה. אומר לו, לא, אלה כל ה-20 שהתקשרתי להם, זה כבר לקוחות שלי. אני רק רציתי לשמוע מה הם חושבים עליי. עכשיו, ברוך השם, כולם... אומר, מה, למה הם בחיים לא נותנים מחמאה מעצמם? הדרך היחידה לשמוע מה הם חושבים עליי זה להגיד להם שאני גנן מתחרה. הבנתם? זה החיים. אבל אם אתה בוטח והשם, גם אתה לא צריך מחמאות. הכל, מה שהשם רוצה יהיה. אבל בניסויים אין ברירה, צריכים לתת הרבה מחמאות. עם ילדים, בניסויים, כל הזמן לתת מחמאות, למה זה בונה את הקשר. עכשיו תזכירו לי מה הייתה השאלה. אז ברור שלפי חוקי הממשלה פה אין בכלל שאלה שאין לו תביעה, נכון? אני נתתי, זכותי לתת לך עכשיו 20,000 וזכותי לפרוע את הצ'ק שנתת לי. עכשיו ההוא מדין תורה הוא בא וטוען שאני לא התכוונתי לתת לו באמת 100,000 דולר. אני בחיים לא נתתי לאף אחד כאלה סכומים, מי אני? אלא מה? אני רק רציתי להיפטר ממנו. כמו שמותר לשקר לאחד, להגיד לו אין לי ולחשוב אין לי בשבילך. נגיד בא לך אחד בבוקר, כל בוקר נופל עליך, אני מסך כבר לתת לו, כל יום אתה נותן לו, אז עכשיו אתה רוצה להגיד לו אין לי, אבל יש לך בכיס. אז אסור לשקר, אז כתוב שמותר להגיד לו אין לי, ועוד מילה להוסיף בראש, בשבילך. שלא ישמעת בשבילך, שלא ייפגע, כי אסור לפגוע בבן אדם. אתה אומר לו, אין לי. אין לי היום, ואתה חושב, בשבילך אין לי. עוד נראה, יבוא עוד אחד, בשבילו יש לי. אז זה לא שקר, כי אני לא רוצה לתת לך, אני רק לא רוצה לפגוע בך. אז אותו דבר העשיר טוען. כל יום בא, נדנד לי, ועכשיו נתתי לו רק כדי להסיר אותו ממני.
אז יש עכשיו כלל בחיים, המוציא מחברו, עליו הראייה. מי מוחזק עכשיו בכסף? אותו משולח, כבר יש לו את הכסף. העשיר צריך עכשיו להעביר ראייה שהכסף הזה שלו, ואין לו. אין לו ראייה. כל אחד יכול, אחרי שנתן צדקה, לבוא ולהגיד, הוא התחרט נגיד. למחרת בא אליו מישהו, אומר לו, יא פרייר, מה נתת לו? בוא אני אראה לך מקום אחר, היית צריך לתת שם, אז הוא מתחרט. עכשיו, הוא לא ייתן לו חזרה את הכסף. יגיד לו, מה, נתת לי כבר את הצדקה, מה אתה עכשיו רוצה איזה חזרה? אז הוא ממציא סיפור, בא לבית דין, אני באמת לא נתתי לו, זה רק הוא נדנד לי וזה, והוא שחט אותי. בסדר, אם אתה עוד לא נתת לו, זאת אומרת, הכסף עוד מוחזק בבנק, אתה יכול לעצור את זה, כי אתה יודע שאתה לא רצית לתת. אז כמו שהוא אמר פה, מקח טעות. אבל אם הוא כבר מוחזק בכסף, אתה לא יכול להוציא את זה ממנו בבית דין. מי שמוחזק בכסף, הוא מחזיק את הכסף. יש איזה ראש ישיבה, מישיבה של אמריקאים בירושלים, אחד מהילדים שלומדים אצלו הוא בן של אחד מהעשירים הכי גדולים פה באמריקה. אבא של הילד הזה הוא נותן הרבה הרבה תרומות לישיבות. ולאיזה ישיבה האבא של הילד לא נותן פרוטה? לישיבה של הבן שלו. אז למה? אם אתה שולח את הבן שלך דווקא לשם, סימן שאתה סובר שהם ישיבה הכי טובה, לא? אז למה להם אתה לא עוזר? טוב, תשמעו מעשה שהיה. יום אחד, יש איזה ראש ישיבה, אשתו אומרת לו, גרשן? סתם, אני ממציא שם. גרשן? נו, ווס. אומרת לו, אתה ראש ישיבה. למה אתה טסה כאן, עמי? זה לא כבוד התוירה. אומר לה, כבוד התוירה, לא תוירה, אבל זה 4-5 אלף דולר כרטיס. אני טס באלף. 4,000 אני משאיר לישיבה, לא חבל? אומרת לו, לא נכון, זה לא חשבון נכון, מכילה. מכילה, אני הרי בצן מבינה. היא אומרת לו, זה לא נכון, זה כבוד התוירה. מה שמגיע לך, השם ייתן לך. עכשיו תשתמש לביזנס קלאס. אתה תלמיד חכם, אתה ראש ישיבה, אתה לא יכול לשבת עם העם ככה באקנמי, זה לא מכובד. ההוא אבל יש לו לב של יהודי, כואב לו עכשיו לשרוף 4,000 של תורה בשביל הכיסא המרווח. אשתו רואה שהוא לא נכנע, אומרת לו, טוב, לפחות תלך לאלעל שיעשו לך אפגרייד. אתה כל חודשיים טס, תגיד להם, רבותה, אני קליינט קבוע אצלכם, אולי יש לכם בביזנס קלאס בשבילי. הוא בא לאלעל, בודקים, אדוני, יש לך מזל, יש מקום פנוי בביזנס קלאס, בבקשה. אז היו נותנים בחינם, היום לנשום עולה כסף, כן? אבל פעם זה היה קצת יותר קל, יאללה, קח ביזנס קלאס. איך אומרים? תאמו, כי טוב הביזנס קלאס. ראה שזה טוב, מרווח, ואוכל בסכין ומזלג, לא מפלסטיק. לא לוקח לו רבע שעה לקרוע את הניילון. קיצור, אמר, יאללה, זה טוב. בנסיעה הבאה, עוד פעם הוא בא. אני טס, לפני חודשיים נתתם לי ביזנס קלאס, תבדקי. כן, יש, אין, טיסה לא מלאה, יש בביזנס קלאס. נתנה לו. בפעם השלישית, הטיסה מפוצצת. אין אפילו כיסא אחד פנוי. תני לי בבקשה ביזנס קלאס. אין, אדוני, מלא הביזנס קלאס. אני נוסע קבוע, אני ראש אישי וזה, תקראי לסופרוויזר. בא אחראי, אדוני, מה אתה רוצה שנעשה? מסובב לו את המסך, תראה, הכל תפוס. כולם שילמו, מה, נוציא בן אדם? לא, זה לא בסדר, אני... כבר הוא לא יכול עכשיו לחשוב, לחזור לקופסת סרדינים. אין ברירה, איך אומרים, כאשר עבדתי, עבדתי. הוא נכנס עכשיו לטיסה אבל וחפוי ראש. עם התיק, ככה מיואש, עולה על המטוס. עכשיו שנכנסים, עוברים מהביזנס קלאס. הוא נכנס בביזנס קלאס, איזה אחד עמד פתאום. איזה חרדי אחד עמד. כבוד הרב, שלום עליכם. שלום עליכם. מי כבודו? קוראים לי כך וכך. אתה אבא של ארי? כן, זה הגביר המדובר.
נעים מאוד, סוף סוף נפגשים פנים בפנים. אומר לו העשיר, כבוד הרב, אתה לא צריך להגיד שום דבר, אני כבר יודע מה אתה חושב. אתה חושב, איך זה יכול להיות שאבא של ארי, הגביר המפורסם, שולח צ'קים לכל הישיבות, חוץ מלישיבה של הבן שלו. אז הראש ישיבה אומר לו, יפה, יפה, קראת את מחשבתי. אומר לו, אני אגיד לך את האמת, מה קרה. בפעם הראשונה ששלחת לי בקשה לתרומה, מיד רשמתי לך צ'ק של 10,000 דולר. עמד על הדלפק שלי, על השולחן, והמזכירה תיקח את זה למשלוח. נכנס אצלי ראש ישיבה אחר. איכשהו ראה את הצ'ק הזה מוכן לישיבה שלך, אמר לי, אני במקומך לא הייתי נותן את הצ'ק הזה. שאלתי אותו למה, אומר, למה אתה רוצה לתת את הכסף שלך? לתוירה או לביזנס קלאס? אמרתי לו, בטח שלתוירה. אומר, אני בעיניים שלי ראיתי את הראש ישיבה הזה, טס ביזנס קלאס. אני טס אקנמי. לי אתה כדאי לך לתת. אתה רואה, אנחנו לא מבזבזים כסף על שטויות. אבל אני ראיתי אותו, אני מעיד לך, ראיתי אותו יושב בביזנס קלאס, ככה כמו איזה שייך. אבל עכשיו, שאני רואה שכבוד הרב נכנס בפנים לאקנמי, אני רואה שזה לא נכון, רק רגע, תן לי לתקן את הטעות שלי. הוציא את הפנקס צ'קים, עשה חשבון, 6 שנים, ארי כבר אצלכם, רשם לו צ'ק 60,000 דולר, ונתן לו במקום. מה זה שהיה? הוא כבר לא היה כל כך אבל וחפוי ראש, ומאז עד היום הוא מקבל צ'קים בטח, כבר זה הגיע ל-300,000. הוא נכנס פנימה, טוב, ישב. מה המוסר הסקל מהסיפור הזה? אם לאלעל היה מקום בביזנס קלאס, כמו שהיה בפעמיים הקודמות, היו נותנים לו עכשיו ביזנס קלאס, והוא היה חושב, איזה גאון אני. תראה איך אני משלם 1,000 דולר, וכל פעם אני מקבל כרטיס של 5,000. הרווחתי 4,000 דולר בבלוף, בכלום. איזה טיפשים אלה שקונים כרטיס, הנה אני מקבל את זה בחינם, נכון? ככה הוא היה חושב. כל החיים שלו הוא היה חושב, הרווחתי 4,000 דולר מתנה. יום אחד הוא מגיע לשמיים, אומרים לו, נכון, הרווחת 4,000, אבל הפסדת 300,000 בשביל זה. מה? 300,000? כן. הנה, בזכות זה, שאם עכשיו היו נותנים לו ביזנס קלאס, העשיר היה רואה, וואלה, הוא באמת יושב בביזנס קלאס, כמו שהראש ישיבה הוא העיד. הוא גם היה אומר לו שלום אולי, אולי אפילו לא היה מזדהה בפניו. לא היה אומר לו מי זה. מעדיף שלא יבלבל לי את המוח. ומאז הוא כבר ודאי לא היה עוזר לו. אבל עכשיו שהוא סבל 10 שעות כמו סרדין, קיבל בשביל זה 300,000 דולר. או 200, או 100, מה זה משנה? העיקר זה, כבר הבנו את העניין. ככה זה כל החיים. אתה חושב, הרווחתי, תחמנתי, עשיתי, שכנעתי, אתה לא יודע מה הפסדת בשביל זה. עברת לווילה, חסכת 200,000 דולר על הקונסטרקשן, הגדלת, מכרת חצי. בינתיים הילדים שלך כולם נהיו גויים. מה יצא לך מכל זה? עברת למקום יפה. הילדים היו בתלמודי תורה טובים, רצית להשוויץ, לגור לאזור של עשירים. כל הילדים שלך נהיו גויים אחרי 10 שנים. אז מה הרווחת בזה? אתה שמח שחסכת 1,000,000 דולר על הווילה? הרי להציל ילד אחד היית נותן מיליארד אם היה לך. איזה עשיר לא היה נותן את כל הכסף שלו שהילד שלו יוריד את הקעקועים ואת הקוקו ואת העגילים ויחזור לישיבה? מי לא היה נותן הכל? נכון או לא? הוא חושב שהרוויח. בסופו של דבר הוא הפסיד. יש שאלות לפני שמסיימים? כן. נכבה לפני כמה זמן? גם זה משמיים. הקדוש ברוך הוא רצה שאנשים ישמעו חצי סיפור. למה? תשאל למה. עכשיו הם יגידו, ילכו ליוטיוב, הרב מזרחי, הסיפור על הגביר בביזנס קלאס. ואז הם יראו 500 הרצאות בצד.
יתחילו לשמוע, יחזרו בתשובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.